ערב טוב, ברוכים הבאים לאירוע של עתודת בית הסופר, אם תרצו, אין זו אגדה או הגדה. אני היום לא אדבר הרבה, אני אתן לדוברים המרתקים שלנו, לספר את סיפורה של הארץ האהובה שלנו. אני רוצה להודות לאגודת הסופרים, שמארחת ונותנת... תמר, אם תוכלי בבקשה לסגור את המיקרופונים. סגרתי. תודה. כולם סגורים, אני לא מבינה מי פתוח. סליחה, תתחילי מההתחלה. אני רוצה להודות. כן. מההתחלה תתחילי, טל, זה חשוב לי. ברוכים הבאים לאירוע הזום של עתודת בית הסופר. אם תרצו, אין זו אגדה או הגדה. אני לא אדבר הרבה. כי אני רוצה לתת במה חשובה לאורחים המרתקים שיהיו לנו היום, שידברו על המדינה האהובה על כולנו. רק לפני שנתחיל, אני רוצה להודות לאגודת הסופרים, שנותנת לנו כאן בית ומטריה לסופרים ומשוררים בתחילת דרכם, במסגרת עתודת בית הסופר. אני רוצה להודות ליושב ראש אגודת הסופרים, למר צבי כניר, למנכלית נירה תובל, למפיקה שלנו תמר צוברי, ואני מזמינה את כולכם להמשיך ולעקוב אחרי הפעילות של עתודת בית הסופר. הדובר הראשון שלנו הוא צבי ביסק. מר ביסק הוא עתידן ויועץ לחשיבה אסטרטגית, מומחה בפיתוח דרכים חדשות לחשיבה עתידנית. ערב טוב צבי. ערב טוב. צבי, כן. בוא נתחיל בזה שתספר לנו מה זה עתידן. אוקיי, okay. יש, זה כמו להגיד מי זה יהודי, זה לא, ההגדרה שלי, ההגדרה שלי היא, זה אידיאולוגיה, זה איזם, פיוטריזם, שאומר שהעתיד, יותר חשוב מן העבר, פשוט מאוד. גם מבחינת מוסרית, גם מבחינת אתית, וגם מבחינת מעשית. יש לנו 100% יכולת להשפיע על מה שקורה בעתיד, ויש לנו 0% להשפיע על מה שקרה. זאת, שומעים אותי? כן, כן, בבקשה. אוקיי. עכשיו, היחס שלנו לעבר, כי זה מאוד חשוב לדבר על זה שמדברים עם יהודים, כי אני תמיד מקבל כל מיני הערות שמישהו שלא מכיר את עבר, אינו עתיד, וכן הלאה וכן הלאה, כל מיני קלישאות כאלו. אין ספק שצריך ללמוד את העבר, וללמוד מן העבר. זאת אומרת, ללמד את העבר, ללמוד מן העבר, לכבד את העבר, לחגוג את העבר, כל החגים שלנו זה לחגוג את העבר ולזכור את העבר. אסור לנו, בתכלית האיסור, לעבוד את העבר מבחינת עבודה זרה. אסור לנו להקריב את העתיד שלנו בכדי להגשים איזה חזון חזוי של העבר. אנחנו משתמשים בעבר בכדי ליצור עתיד יותר טוב. עכשיו, יש בערך, באופן גס, יש שני סוגים של עתידנים. יש כאלה שרוצים לחזות את העתיד, לנבא את העתיד, לפי דעתי זה מאוד מאוד מוגבל. אני חושב שכמעט כל נהג מונית שקורא עיתון יכול לנבא כמה דברים. אני מהסוג השני, אלה שמנסים לדמיין עתידים אלטרנטיביים אפשריים יותר טובים, שמשתלבים עם הטרנדים, עם התהליכים בעולם.
גלובליזציה, תקשורת, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אני קורא את זה עתידנות רצונית, volitional futurism, או כפי שנאמר, אם תרצו, אין זו אגדה, צריך לרצות את זה. עכשיו, כל הציונים הגדולים, מייסדי הפרויקט הציוני, הרצל, ז'בוטינסקי, ויצמן, בן גוריון, אני אתרכז רק עליהם, כי אלה הם השמות. כולם היו עתידנים. הרצל כמובן באלט נוילנד, במדינה ישן חדש. אני קראתי את זה מחדש עכשיו לקראת השיחה הזאת, ולהתעלם קצת מהרומנטיות הנאיבית שלו והדמיון. היו לו כמה דברים, יהודי מאמין יגיד שזה נבואה, אני לא יודע איזה נבואה, זה פשוט משהו מדהים. ג'בוטינסטר, בביקוח שלו עם הציונים הסוציאליסטיים, הוא אמר הדבר הבא, בערך, אני אעשה פרפרזה, עוד מעט, בעתיד הלא רחוק, הטכנולוגיה יחליף את כל עבודת הכפיים. עבודה שחורה. עכשיו, כמובן, יש שאלה מה זה עתיד הלא רחוק, כי אנחנו כבר 80 שנה ממה שהוא אמר את זה, ועדיין יש הרבה אנשים שלצערנו עובדים בעבודה שחורה, אבל אם יש מישהו ספק שעד סוף המאה ה-21 זה לא יהיה נכון, גם היום פחות מ-10% מהעובדים באמריקה עובדים בתעשייה. אפילו בסין, רק 17% עובדים בתעשייה. המדינה היחידה בעולם שיש יותר מ-20%, 20% שעובדים מהחוסר יעילות של התקופה הסובייטית. כן. ויצמן, 1947, לפני קום המדינה, לפני שידענו שזה יקרה ישראל, אמר, כתב, הפרויקט המדעי המרכזי שהמדינת היהודית שתקום צריך להיות למצוא תחליף לנפט. ואז הוא הגדיר איך לעשות את זה, כי מצטבר שאת המחקרים שלו על האציטון יצר כל מיני גזים וכל מיני דברים כאלו, ועד עצם היום הזה אנשים שחוקרים את הנושא הזה, איך להפוך כל מיני דברים ביולוגיים, כל מיני זבל וכן הלאה, ומשתמשים בבקטריה שנקרא ויצמונס, על ויצמן. זאת אומרת, 47. עכשיו, על בן גוריון לא צריך להרחיב את הדיבור, הוא רק דיבר על העתיד. יש סיפור מאוד מפורסם שהיה לו ויכוח עם יידישיסט, וכידוע הוא שנא את התרבות היידית. אמנם הוא בז לתרבות המזרחי, אבל התרבות היידית הוא ממש שנא. והבונדיסט הזה התרגז עליו, ואמר, 1,000 שנות היסטוריה זה לא חשוב? ובן גוריון ענה לו ככה, כן, 1,000 שנים הבאות יותר חשובות. Okay. וזה בעצם מה שאתה מאמין בו, זה בעצם תפיסת העולם שלך. כן, כן. נכון. איך אתה רואה... כן. איך אתה רואה את המצב היום בארץ? כלומר, איך אתה מקשר בין מנהיגות בארץ או בעולם בכלל לבין עתידנות? כי בעצם אנחנו צריכים שילוב של השניים. טוב, עתידנות בישראל זה יגיד אם זה יום ראשון, ואני אגיע ליום שישי ואני עדיין בחיים, אז אני תכננתי את עתיד טוב. זה לפי דעתי איך המנהיגים שלנו חושבים. אתה בעצם אמרת שבשנת 60... כן?
אתה אמרת שבשנת 67 מתה העתידנות והחליפה אותה מה? לא, אני מתבדח ואומר שעד 67 היינו עתידנים, ומיד 67 אנחנו עבריינים. אוקיי, אז בוא תספר לי על זה. לא, זה פשוט, שמתחילים להתעסק בנוסטלגיה, כשאני עליתי, הייתי באיזה טיול, לקחו אותנו לטיול, בבית להכניס לנו ציונות, והגענו לאיזה מקום בשטחים, והמורה דרך אמר, זה דבר שקיים 3,000 שנה לפני תל אביב. ואני אמרתי, so what? זה לא קיים היום. תל אביב זה מה שחשוב. ותל אביב זה העתיד. כשעושים נוסטלגיה, נוסטלגיה זה, אם הם מסתכלים על כל התנועות הפשיסטיות במאה ה-20, והפופוליסטיות, זה מין איזה מין עבודה זרה על העבר. באמריקה היום יש, the 50s, שנות ה-50, שכולנו בלי ה-60s, בלי כל הזה, כן, ב-50s עדיין תלו קושים, עדיין היה מותר לרצוח הומואים, להיות הומו במרק... אידיאליזציה של העבר. אידיאליזציה של העבר, זה פשוט... ואיך אתה רואה היום, יש במסגרת הניתוח האסטרטגי שלך, והדרכים לחשיבה העתידנית... יהודים, ואם אנחנו מסתכלים שהיום יש... אולי 500,000 ישראלים שמתגוררים בצפון אמריקה, ובערך 50,000-60,000 יהודים אמריקאים שגרים כאן, אז אנחנו רואים שאולי בן גוריון בוויכוח שלא התקיים, אבל בוויכוח הרעיוני הזה, ויצמן, כל הדבר על הנפט, מדינת ישראל צריכה להיות מרכז מדעי לפתור את בעיות. כלומר, החינוך הוא מעל הכל. אם לוקחים את החינוך במובן הרחב, כן, זה בדיוק. אני, פעם היה לי, שאני עליתי, לפני עוד שדיברתי עברית, חבר שלי לקח אותי לפגוש את בן גוריון. ובסוף אני לא אספר על כל השיחה, זה מעניין בפני עצמו. בסוף השיחה, הוא שאל אותי, young man, כן, אז הייתי, young man, כן, אתה יודע. יש לך שאלה, אמרתי, כן, מה התפקיד המרכזי של ראש ממשלה? אז הוא, בן גוריון, הוא היה לוקח, מביץ על השולחן, מחנך ראשי. המחנך הראשי, מה זאת אומרת? המחנך הראשי. לחנך את העם, מה הדברים החשובים ולא התפלים, מה הבעיות המרכזיות, דבר אחד. איך לפתור את הדבר, דבר שני, דבר שלישי, איך לעשות את זה. זאת אומרת, מה לעשות לפתור את זה, דבר שלישי, האסטרטגיה בכדי לעשות את זה. ואם אתם תקראו את הנאומים שלו, כמעט כל נאום הגדיר בעיה, מה אנחנו צריכים לעשות, ואיך לעשות. של הכוח של העם היום, ידע בדיוק מה שהם צריכים לעשות. היום אנחנו פי אלף, אם לא פי 10,000 כוח, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. מנהיגות. צבי, ברשותך, אני רוצה לצרף לדיון את אביחי קמחי. אביחי הוא משורר, זוכה פרס ראש הממשלה לשנת תשע"ז, הוא שימש כחבר במדור הספרות של מועצת התרבות הישראלית, הוא פרסם עד כה 6 ספרים, האחרון ביניהם מן המעט, בהוצאת עמדה, ובעריכת דוקטור אילון, התפרסם ממש לאחרונה. ומעבר לזה שאביחי הוא אדם מרתק, אביחי מקדיש את זמנו בתקופה האחרונה לשאול מה זה ראש ממשלה, מה תפקידו, ראש הממשלה, ואיך הוא יכול ראש הממשלה בישראל. אז אביחי, בוא תצטרף ככה לדיון איתנו. כן,
אז קודם כל, ערב טוב, ותודה שהזמנת אותי. זו הזדמנות בלתי רגילה לדבר על הדברים האלה. נקודת המוצא שלי לאירוע הזה היא שאיני יודע לכתוב שירה מגויסת, את שירת האנחנו, אני לא יודע לעשות אותה, יש כאלה שיודעים אולי, וזה לא משנה אם זה נגד הממשלה או בעד הממשלה. אני חושב שתפקיד המשורר בעיניי, זה מה שאני חושב, הוא לצבוע בשחור את הפער בין החזון לבין המציאות. מה רצינו להיות ומה נהיינו. ותפקידו של המשורר לצבוע את זה ולהעיר את זה, לא משהו אחר. כי המשורר לא אמור לתת פתרונות. לפעמים שואלים אותי, אז מה הפתרון שלך? לא תורח להגיב למצבים פוליטיים חברתיים. לא כל משורר בוחר לעשות את זה, וזה... כלומר, הצפה. כן, בשפה. כלומר, הצפה. אני עוד הפעם, סליחה? אתה לא שמעתי. הצפה של הנושא. כן, השפה של הנושא. הצפה של הנושא. כן, עם צדיק, עם צדיק, בוודאי. אבל צריך להבין שלכתוב שירה פוליטית, המשורר לוקח סיכון. והוא צריך לדעת שהוא לוקח סיכון, ויכול להיות שהוא גם יאבד חלק מקוראיו. אני כבר זמן רב, מספר שנים מאז שקיבלתי את ההחלטה, שאני מוכן לאבד קוראים, אבל אני רוצה לבטא את עמדותיי, גם בשיח וגם בשירה. אני רוצה לפתוח את החלק שלי בשיר על יצחק רבין, שבשבוע הבא זה 25 שנה להירצחו. 25 שנה. ובעקבות רגישות הנושא, זה באמת רגישות בלתי רגילה, רק לאחרונה שמענו את חברת הכנסת אורלי אביקסיס, אני אפילו לא רוצה להתייחס למה שהיא אמרה, אבל הנושא הזה הוא נושא חם. אין צורך. כן, זה נושא מאוד חם, ואני לא רציתי לכתוב שיר דידקטי, השיר, הוא פורסם בספרי האחרון, אבל הוא נכתב כבר לפני כמה שנים. הוא פורסם רק בספרי האחרון. רבין. פגשתי את יצחק רבין באנדרטה לזכר הנופלים בקרב על מנזר סן סימון, שהכריע את גורל דרום ירושלים. הוא היה אז מפקד חטיבת הראל. הוא שאל אם יש לי אש. אמרתי לו שאיני מאשם מאז 2009 בנסיבות טרגיות. והוא אמר שגם הוא מאז 1995 בנסיבות אשר עליהן יש מחלוקת. שאלתי אם הוא כואב. הוא חייך בביישנות ואמר, אני מת. לטעמי, הרצח הזה הוא נקודת השבר של החברה הישראלית, ומאז הפערים הולכים ומתעצמים בין השבטים בישראל, בין החזון הציוני למציאות. ומאז גם הלכה ונסדקה אותה הערבות ההדדית שכה התגענו בה, עד שב-2020, בזמן הזה של הקורונה ושל ההפגנות, אפשר להגיד שהסולידריות מתה. לטעמי כמובן. וכעת אני מבקש לחזור בזמן לתחילת הציונות, ולקרוא שיר שלי על הרצל, שנכתב ב-2011, ופורסם ב-2012. והשיר הולך כך, אגדה. פגשתי את הרצל לקפה במרפסת ביתו שבווינה. פרסתי את מפת ההתיישבות והצגתי לו באייפון צילומים. הרצל קפץ ועמד, ביד אחד אחז במעקה ובשנייה משך בזקנו. כי מתקשה להאמין למראה עיניו. שתק דקה או שתיים, ואחר כך התנבא
בכל מיוסר. מדינת היהודים לא תשרוד כמדינה אחת לשני עמים. מי הם שני העמים? כשאני כתבתי את זה, הכוונה שלי הייתה לעם היהודי ולעם הפלסטיני. אני חששתי מאוד באותה תקופה לסיפוח, כי אי ההבנה שיהיה פה רוב של הפלסטינאים במקום יהודים, זה חיסול מדינת ישראל. אבל היום הבעיה הזאת כמעט ולא קיימת, כי נדמה לי שכרגע החזון הזה הלאומי, החלום הזה, לא יתגשם בזמן הקרוב, בשמחתי דרך אגב, ובטח למגינת ליבם של מי שלא חושבים כמוני. ואני חושב שעיקר הבעיה שלנו היא בעיה אחרת. הבעיה של שני העמים פה זה שאנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. ואני רוצה להגיד את זה בפה מלא, בלי כחל וסרק. לא הבעיה של ההגדרה, הבעיה היא שבישראל אין הפרדת דת ומדינה. חד הם, המדינה והדת חד הם. אומר שלא פעם אנחנו נגררים אפילו לידי מדינת הלכה. ומדינת היהודים שלנו לא תשרוד את המצב הזה. אני חושב שניתן לדבר על מות הממלכתיות, על פיצול מדינת ישראל לשבטים, והכל בוקה ומבולקה, מלחמת כולם בכולם, המשרתת את המשטר המשסע. בספרו של הרצל, הוא חזה חופש דת מוחלט, הוא לא תיאר לעצמו בכלל מצב של דת ומדינה ביחד. הוא לא ראה, גם ז'בוטינסקי לא ראה דבר כזה. גם ז'בוטינסקי, נכון. גם ז'בוטינסקי לא ראה דבר, ובוודאי שבן גוריון, למרות שבן גוריון נגרר למצב הזה בעצמו. זה הטעות ההיסטורית של בן גוריון. ושניהם, שלושתם בוודאי לא חזו אוטונומיה לחרדים. זה הם בוודאי לא חזו. עכשיו, במקביל לתהליך ההדתה, החברה שסמלי המדינה הממלכתיים, דגל, אמנון, כל הסמלים האלה, נוחסו על ידי הצד הלאומי הימני, ומי שלא בצד הזה, הוא בוגד. כלומר, הדגל שלי, שגדלתי עליו, האמנון שגדלתי עליו, לא שלי, אני בוגד, אני בצד השני. אגב, השבוע מלאו 140 שנה לז'בוטינסקי. אני אקרא את השיר האחרון שלי, שבו אני מתאר את הכאב האישי שלי על אובדן הסמלים האלה. הוא נקרא שפה. הייתי חלק מבשר דוברי השפה הילידית. עם הימים פורחות ממני מילים ומשתפשים ההקשרים, כמו הולך חדש שזה מקרוב בא לארץ אבותיו, והעברית הארכאית שבפיו נרכשה באולפן. ואיני יודע איך עליי לעמוד ביום הזיקים. ישנה חובה ממלכתית לצפות בטקס בהר הרצל ולחכות מתוח ונרגש בזיקוקי דינור שיפתחו את החגיגות. ואיך ייתכן שהילד שהייתי ידע את השפה על בוריה, וכעת עליי לרשום על הלוח כל מילה נשכחת 100 פעם, מולדת, דגל, תקווה. אני רוצה להחזיר אליי את הביטויים האלה. הם היו שלי כשנולדתי, הם היו של אוריי, הם היו של מייסדי המדינה הזו. אתם לא יכולים בצד השני לנכס את זה לעצמכם, ושל כולנו. תודה שאפשרתי להשתתף בערב הזה, טל. אביך, אנחנו נחזור אליך. אני רן יגיל. רן הוא משורר, סופר ומבקר ספרות ישראלי,
עורך שותף של כתב העת עמדה וקול, זוכה פרס ראש הממשלה לסופרים עבריים לשנת 2004, כותב ועורך לשוני במוסף הספרים, הספרות של מעריב. ערב טוב, רן. אני בעצם... רגע, טל, טל. כן? כן, אני לא נמצא במעריב כבר הרבה זמן, אז ככה שאם הדברים לא מודכנים, מנתקן אותם. אני כותב היום ביקורות באופן פריודי קבוע בעיתון הארץ. לא שומעים. הרבה שנים הייתי במעריב, והיום אני נמצא בעיתון הארץ כעובד הארץ, וכותב ביקורות במוסף ספרים של עיתון הארץ, וגם בתרבות וספרות. רק את זה רציתי לעדכן. תודה, יהיו... באמת. אוקיי. כן, תודה. כן. האם זה לא נכון שורר לפוליטיקה? אני חייף להגיד לך שזה משהו שאני מאוד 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 מתלבטת בו, ואני, לא פעם אמרו לי, אל תכתבי על פוליטיקה, זה לא סקסי, אנשים מתחברים יותר לאהבה. אז בוא תגיד לי, מה אתה חושב? האם זה שורף אותך שאתה כותב על פוליטיקה? האם פוליטיקה מתיישנת כשאתה כותב עליה והיא לא תהיה רלוונטי? או האם היא ראי של התרבות והעכשווי? אין נושא ש... קודם כל, שירים לא מתחלקים לאהבה, פוליטיקה, זה עסק, זה... יש דומיננטה, זאת אומרת, לשיר, במה עוסק השיר. אבל שיר פוליטי הוא אף פעם לא רק על פוליטיקה. עכשיו, כיוון שאני כבר שנים לא כותב שירה, כי אני עוסק בביקורת השירה, אז אני פטור מכתיבת שירה פוליטית. אבל, ובכלל, גם שירי אהבה. אבל אני יכול להגיד לך, שרוב השירים הפוליטיים שאני קורא, הם לא טובים. למה? מהסיבה הפשוטה, לא טובים, אמרתי. למה? מה? מפני שקל מאוד ליפול לדקלרציות ולהצהרות פוליטיות שאין בהם שום ממד של עומק, והם פלקטים. דווקא השירים שאביחי קרא, אמנם זה יצא בהוצאתי, אין הנחתום מעיד על עיסתו, אבל הם יפים בעיניי. עכשיו, כדי שלא יחשבו, כיוון שאני איש שמאל, ותמיד הייתי איש שמאל, שלא יחשבו שאני שייך רק לצד אחד של המפה מבחינה אסתטית, אז למשל אני מאוד אוהב את השירים הפוליטיים של אורי צבי גרינברג. אז תגידו, זה לא חוכמה גדולה, מפני שאורי צבי גרינברג הוא משורר גדול, אבל אני גם אוהב את השירים הפוליטיים של יצחק למדן. אבל אני חושב שהרבה שירה פוליטית היא פלקטית, היא סתמית, הן בצד הימני והן בצד השמאלי של המפה. מעט מאוד שירים הם חזקים, כמו על הרצון לדייק של נתן זך. קשה למצוא שיר פוליטי טוב, והאמת שאם נתעקש גם קשה למצוא שיר אהבה טוב, זה לא משהו ש... ולכן צריך להיות ביקורתי גם כלפי שירה פוליטית, אבל זה לא אומר שהמשורר, אם משהו בוער בליבו של המשורר, לכתוב שירה פוליטית, כתוב שירה פוליטית, המשורר הוא לא תוצאתן, הוא פועל מתוך דחפים. מה שירה פוליטית טובה בעיניך? שירה פוליטית טובה בעיניי היא שירה שיש בה ממדים של עומק, וראיית עולם רחבה, כמו אצל הצג, כמו אצל מייקובסקי, כמו אצל המשוררים הגדולים, כמו אצל אלתרמן, ואם רוצים ללכת קדימה, אז גם כמו שאמרתי, כמו שציינתי את זך, דליה רביקוביץ', לא חסר, אפשר למצוא משוררים פוליטיים, שכתבו שירים פוליטיים טובים, זה לא... אבל השירה צריכה לקבל איזושהי ממד, אם היא נשארת רק בגדר לא ביבי, כן ביבי, אתם ככה, אתם ככה, זה לא מעניין, זה פשוט לא מעניין. עכשיו, למשל, אני אתן לך דוגמה מה לא טוב, לא טוב למשל דקלרציות בנוסח רוי חסן, זה לא טוב בעיניי, מפני שלהגיד נתן זך הוא זבל, או ירם קניוק שילך לעזאזל, זאת לא שירה טובה בעיניי, גם אם נדמה שהזעם הוא זעם של אמת, זאת לא שירה טובה בעיניי. אבל את רוצה שירה טובה בצד הימיני של המפה הפוליטית? אני משתף פעולה עם משורר שקוראים לו יהודה לייב ויטלזון לאחרונה,
והוא משורר פוליטי, איש ימין. והדבר האחרון שאפשר להגיד עליו, שתפיסת העולם שלו קרובה לתפיסה שלי, אבל הוא כתב למשל מחזור שלם על ההתנתקות, מה שנקרא בימין הגירוש. זה מחזור מאוד חזק, זה מחזור מאוד חזק, כמו, אתה לא חייב להסכים עם השיר כדי להבין שיש לך שיר חזק לנגד, למשל הקבר ביער של אורי צבי, שמתאר בסופו של דבר יהודי ששוחט גוי. להגיד לך שזה משהו שאני רואה כאידיאל, ודאי שלא, אבל איזו עוצמות פואטיות יש לשיר הזה, זה חתיכת פואמה דרמטית. אז אסתטיקה ואתיקה לא תמיד הולכים ביחד. אנחנו בספרות צריכים לשים את היד יותר על האסתטיקה מאשר על האתיקה, ושירה פוליטית היא מפתה, אבל יכולה להיות עקב אכילס. אני כבר מסיים, רק רציתי להגיד דבר אחד, רציתי להמליץ לכם להיכנס ל... אתר שנקרא סלונט, שם יש, ויש לכם גם את השיר הזה כאן אם תרצו, שם יש שיר שתרגמתי עם דלי דורסט שנקרא אנרכיסטים, של לאו פרה. לאו פרה היה השנסיונר אנרכיסט שידע לכתוב שירה פוליטית, וההמנון הזה היה, הוא שר על ידי האנרכיסטים במהפכת הסטודנטים ב-68 של דני האדום, של מי שזוכר, ולאו פרה נהג לשיר אותו במשך שנים, ולמה בעצם לדבר עליו עכשיו? מפני שיש נטייה בחברה הישראלית, גם לפחות בצד הימני אני רואה את זה, אבל אולי גם בצד השמאלי, להפוך תפיסות עולם לקללות. זאת אומרת, שמאלני זה כללה, אנרכיסט זה כללה. אנרכיסט זאת לא כללה, אנרכיסט זאת תפיסת עולם. אפשר לקבל אותה, אפשר לא לקבל אותה, זה לא סתם פורי החוק, יש לזה מסורת בספרד ובצרפת וברוסיה ובדרום אמריקה ובקוני ומשהו... מה? וגם בישראל, יש סוגים שונים של אנרכיזם. יש אנרכיזם לסבו, הומואי, שהדגל שלו הוא שחור וברוד. ויש אנרכיזם אקולוגי, שהדגל שלו הוא שחור וירוק. אז לבוא להגיד שכולם איזה קמפים כאלה שהתלבשו בבגדי נשים ועכשיו הם עושים לנו בלגן, זה פשוט לא נכון. כי האנשים האלה הם אנשים רציניים שרוצים לשנות את המציאות. הם לא עושים סתם בלגן, הם לא מפיצי מחלות. ולכן הרעיון הזה של להפוך את כולם למין אנרכיסטים, אז האנרכיזם זה, זאת אידיאולוגיה, צריך להבין את זה, ויפה שר את זה לאו פרה, אם תרצו, תיכנסו ותראו את זה, זה הכל, זה מה שרציתי להגיד. תודה רבה. אלחי סולומון, אני מאוד מאוד רוצה לשמוע את דעתך, ואני אשמח אם גם אביחי, גם רן וגם צבי ישתתפו בדיון אחרי שאתה תגיד את דעתך. אליחי סולומון הוא עורך ומייסד יהי, כתב עת פוליטי פואטי, הוא משורר, חוקר ספרות וממובילי מחאת השטרות וחבר ועדת ביטון. אני זה שביקשתי להזמין את אלחי נכון, לערב נכון, הזה, כי נכון. היה חשוב לי לשמוע את הצד השני, ובכלל חשוב לי שיח. תודה. אלחי. אלן. שלום. שלום. אמרתי שלום, אני כבר לא יודע שלום למי הוא שייך. כי בימים האחרונים אנחנו מגלגלים כאן כל מיני תהליכי שלום מכיוון הליכוד והימין. פתאום שלום שלום לאביחי ותודה רבה על ההזמנה, לתמרה על כל הטרחה ולחטל ולכל המשתתפים האחרים על הדברים המחכימים. רן גם הזכיר כאן את יהודה ויטלזון שהוא באמת משורר... משובח ביותר, והפואמה של יהודה ויטלזון על ההתנתקות, זו פואמה מאוד מאוד מיוחדת, שלמעשה נמסרת מפיו של דובר חייל, שנטל חלק בגירוש, בהתנתקות. אני דווקא רן אוהב את המילה התנתקות, אני חושב שהיא הרבה יותר מרושעת מהמילה גירוש, והיא מסמלת הרבה יותר טוב את המעשה הלא יאומן הזה. שהראה לפני 15 שנה, אז... על ידי מנהיג הימין. כן. אז מנהיג הימין, לאחר מכן הוא חדל להיות... של המתיישבים.
אבל הפואמה הזו היא באמת מדהימה, פואמה של חייל שמתחנן בפני אישה שאותה הוא פינה מביתה, שלא תסלח לו. אז זו פואמה חזקה מאוד מאוד ומאוד מאוד מעניינת. מה אני חושב על הדברים? תראו, נאמרו כאן המון דברים מעניינים, אני לא כל כך יודע... אני לא כל כך יודע מכאן להתחיל. בוא תתחיל, מה אתה חושב, מה אתה חושב תפקיד התרבות או תפקיד המשורר, ומה לדעתך, הרי כותבים ימניים הם כמעט ולא קיימים. נכון. כמעט ולא נשמעים. בדיוק, לפחות לא מסתתרים בארון היטב היטב. נכון. וכנראה שהם יודעים מה... משהו, ללכת בכיוון הזה. יש גם את המשורר צור ארליך, שהוא גם כותב שירה ימנית, ככה בסגנון אלתרמני, פוליטי. עכשיו, זה נכון מאוד מה שנאמר כאן, ששירה פוליטית היא קודם כל מסוכנת במובן הזה של האסתטיקה. כלומר, זו בהחלט יכולה להיות שירה שטחית, כמו צקצוק הציקדה, שמוזכרת באיזה שיר היקו יפני, כלומר צריך, גם שירה פוליטית חייבת להיות שירה אמיתית, שבאה ממקום פנימי, וממילא, כמו שרן הזכיר, גם מורכב, כן? שיר פוליטי, כדאי שיהיו בו כמה רבדים. אבל אני חושב, אביחי, שזו חובה, זו חובה קדושה של המשורר, לכתוב שירה פוליטית, אנחנו במסורת מעלינו נמצאים הנביאים שכמובן היו משוררים גדולים ותמיד היו מעורבים חברתית ודמויות שונות לאורך הדורות. אז ושירה היא קצת טריקית, כן? אפרופו רועי חסן פעם חווה פנחס כהן צעקה עליו, מה אתה רוצה לשרוף את הספרים של נתן זך? אז אמר, אני לא רוצה לסרוף אותה, זה בשיר, כאילו, זה בתוך שיר. אז אני לא בדיוק, אני מסכים ולא מסכים. כלומר, שירה מצד אחד היא תמיד שירה, מצד שני יש לה גם הוראה אל החיים עצמם. ואני חושב שזה מהלך חיובי וחשוב, שמשוררים נוטלים על עצמם את האחריות הזאת להשפיע על המציאות, לשנות, להוביל. אתה מאמין ששירה יכולה לשנות מציאות? כן, בהחלט. אני בטוחה. אני בטוחה שרן יחלוק על דעתך. אני חושבת שכבר הרים ידיים. אוקיי. אני חושב ששירה יכולה וכדאי שהיא תשפיע על המציאות. תלוי מי המשורר ובאיזה הקשרים. היא יכולה, אבל תלוי באיזה הקשרים. אתה יכול לתת דוגמה היסטורית? ביאליק, למשל. ככה, בהינף ביאליק ועוד משוררים אחרים. ירמיהו הנביא, ירמיהו הנביא. בוודאי, נכון, ועוד כמה חברים טובים, ולא רק הם, או שממש משפיעים השפעה פוליטית פשוטה וישירה, או שבונים אתוס של עם, רוח של עם, חזון, יש לנו כן את את הטריום וירט הזה של גרוסמן ויושע ועמוס עוז, זאת אומרת, סופרים ואנשי רוח, הם במובנים רבים נושאי דגל של המחנה. וזה מה שאני גם מנסה לומר, בתוך הימין פנימה, כשאנשים מדברים כל הזמן על התקשורת או על מערכת המשפט, אני אומר שקודם כל הדברים הללו, בסיס של רוח, אז יש לנו את התורה, כן? לא חסר, אבל בסיס של רוח בספרות, באמנות, בתרבות, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, הוא בונה לבסוף מרחב נשימה והתבוננות וביקורת, ולכן הדברים האלה הם מאוד חשובים. למה אתה חושב שאין לנו אנשי רוח מחוץ לארון והתרבות הישראלית? לא הרבה. פני הדברים הם כאלה ש... אנשים ששולחים אליי לכתב העת שהקמתי, שרואה אור במסגרת בית אורי צבי גרינברג בירושלים, כתב העת יהי, יש אנשים ששולחים אלינו יצירות בעילום שם. באמת? כן, מדוע?
כי הם חוששים מהמקום שלהם, הם לא עכשיו חוששים שחז וחלה יאסרו אותם, או יפטרו אותם באופן, אבל הם בהחלט חוששים לשמם הטוב, באקדמיה או במיליה הספרותי, ומעדיפים לשלוח אלינו בעילום שם. סיפרתי לאחרונה בריאיון בעיתון הארץ על הספר שלי ראה אור, קטיף הקומי בהוצאת הקיבוץ המאוחד, ממש לאחרונה, ולצערי הוציאו לי משם שירים על ה... שכתבתי שירים ביקורתיים על בגץ. אז יש לנו כאן את ה... את, את, את הנגיעות... אל חי, למה הסכמת באמת להוציא את השירים? זה היה ברגע האחרון. ברגע האחרון, לאחר שסיימתי את כל העריכה עם לאה סניר הנהדרת, לאה סניר העורכת המיתולוגית של הקיבוץ המאוחד, וכמובן חביב הפדיה, ואז ברגע האחרון, מכיוון אחר של ההנהלה של ההוצאה, התבקשתי להוציא שירים. ובתוך השדה, בתוך השדה הספרותי והתרבותי הישראלי הקיים, אני עשיתי חושבים, ואני מודה, יכול להיות שעשיתי טעות, יהיה מי שיאמר, לא, אתה היית צריך לקום וללכת. אבל בתוך השדה התרבותי, כפי שאני מכיר אותו, וכפי שיעצו לי אנשים שונים, הבנתי שאם אני מוציא את הספר מכאן, הוא יראה אור רק בהוצאה עצמית, קטנה, לך תדע איך, כמה ולמה, לא באף מקום אחר. ואני החלטתי שטוב לי ונעים לי בקיבוץ המאוחד, והיה בהחלט, בסך הכל התהליך כולו היה מאוד מאוד יפה וטוב, למעט הסיפה הזו. והספר שלי יראה אור שם, והשירים שיצאו יראו אור בספר הבא, שיצא כנראה בהוצאה אחרת. אלך, יש לי שאלה. אבל זו רק דוגמה. האם הרגשת שסרסו אותך, שפגעו לך בזכות ה... בזכות האומנותית שלך, חופש הדיבור? כן. כן, הרגשתי, זה היה לי מאוד קשה. היום אני כבר... אחרי השלב הזה קיבלתי את ההחלטה, ולקבל את ההחלטה להיפרד משלוש השירים הללו, שהם שירים... שאני מניחה שהם היו מאוד, הם נכתבו בדם לבך. בדיוק, נכתבו בדם ליבי, אגב, אני יכול לספר על זה אם תרצו, על התהליך של הכתיבה שלהם, כי זה מעניין בהקשר שרן דיבר עליו. ממש בקצרה, כן. אני יכול לומר בקצרה שבגץ קבע שצריך לפנות את שכונת נתיב האבות, בגוש הציון, ואני אמרתי לעצמי, אוקיי, אלחי סלומון, אתה נטלת על עצמך את השליחות וכולי, אתה צריך לכתוב עכשיו שירים על הדבר הזה. כן, צריך. זה הגיע מהמקום הטכני הזה של צריך, ועברתי עם עצמי תהליך שמאוד הפתיע אותי ועניין אותי, של טיוטות מאוד מאוד גרועות שנכתבו, והושלחו לפח בבעלה, ולאחר מאמצים וניסיונות חוזרים ונשנים, פתאום באו ועלו בבת אחת שני שירים מאוד מאוד חזקים. אז אני חושב שאנחנו צריכים קצת פחות לשמור על עצמנו בצמר גפן, לדעת קצת ללוש את עצמנו, להתפרע לתוך המשימה, ולא לפחד לכתוב משהו גרוע, ואז להתנסות, ללוש את הרגשות שלנו ואת היכולות הלשוניות שלנו, כמו פלסטלינה שיכולה להפתיע אותנו. יש לנו איזה מודל של האומן המערבי, האינדיבידואליסט, שיושב ליד הים, ברגעים של שקט והשראה, אולי יש מודלים אחרים, נוספים, של כתיבה. מה? רצית להתייחס? אני לא מבין למה אלחי התעקש להוציא את הספר בקיבוץ המפוחה, סליחה, בקיבוץ המאוחד, אם הם כמו שאפרת מישורי קוראת להם הקיצוץ המפוחד. זאת אומרת, למה בעצם להוציא את זה שם? עכשיו, אני חושב שזו תופעה די בעייתית, מפני שמצד אחד רוצים לעשות מהפכה, זה קורה גם אגב, גם הזכרת את חביב הפדיה, זה קורה אגב גם במסגרת האתנית המזרחית, מצד אחד רוצים לעשות מהפכה, מצד שני מתים לקבל הכרה מהממסד האשכנזי הוותיק. זאת אומרת, בדיוק כמו, זה התחיל עוד עם שמעון בלס. סליחה שאני קוטעת אותך, למה אתה אומר הממסד האשכנזי הוותיק, למה אתה לא אומר המפאיניקיות וממסד השמאל של... שלך אחריות על, או, או, או
אומר את הסמלים הישראלים, ניחס לעצמו את התרבות הישראלית. בסדר, אז, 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 בהחלט, אז בהחלט יש, יש, אבל מי שרוצה ללכת עד הסוף, אז שילך עד הסוף, שלא, שלא, שלא אבל ילך... מנצחים בבית. מה? איך מנצחים? מנצחים בבית. כן, אבל את יודעת איך זה, כאשר, כשאתה בא לחופה, אז בבקשה, אז השירים על בגץ יצאו, לא יודע אם הם טובים ורעים, אבל הם יצאו בלי שום דבר ענייני לגבי טובים ורעים, הם יצאו כי מישהו פחד שם. אבל אז... קול של משורר איש ימין כן התפרסם במקום שנחשב ל... פחות ימני. כן, אבל אני לא מחזיק מהדבר הזה, כשאני מסתכל אחורה על, על המציאות, אני חושב, ואני רואה את זה הרבה אגב, לא כל כך בצד הימני של המפה, אלא אני רואה, עד כמה יש סופרים שהאלמנט, דווקא האלמנט האתני אצלם הוא חזק, כמה הם חנפים. למשל. אתה מכיר את הבנתי. הקהילה האתיופית למשל. שהוא סופר... סליחה? למשל הקהילה האתיופית. כן, לא משנה מה, אני חושב שזאת בעיה, זאת בעיה, כי אני מסתכל על משוררים גדולים, אז לפחות בתחילת דרכם הם לא... באו וניסו לכבוש את מה שאת מתארת, את מרכזי הכוח, אלא ניסו להקים אלטרנטיבות. תחשבי על הצג, תחשבי על זך, עד שהוא הגיע לקיבוץ המואחד, הוא עשה כמה דברים. נכון. כן, את חבורת לקראת וכן הלאה. לבוא ולהגיד, תשמע, אני אבוא לקיבוץ המואחד, והם יורידו לי שיר, יוסיפו לי שיר, ואחרי זה, אני מקווה שאת הספר הבא שלך לא תוציא בקיבוץ המואחד. זה מה שהוא אמר. כן. נכון. אני מניח שגם הם לא ירצו. אני מאוד הופתעתי שקיבלתי את הטלפון הזה. מאוד מאוד, אני לא האמנתי שאני שומע את הדבר הזה. אביחי, מה... כן, רציתי להגיד לאלחי, אני מלווה את אלחי כבר כמה שנים טובות. היה לנו כמה סיטואציות, בדרך כלל סיטואציות מאוד חיוביות. אני כמובן התאכזבתי מאוד בשבילו, אבל אני גם יכול להבין אותו. כי אני מבין את נפשו של משורר שהוא רוצה שיקראו אותו רבים יותר. יכול להיות שהוא עשה טעות טקטית, אבל אני מבין את נפשו. אבל לאל חי יש כתב עת ימני, אין אחד כזה, זה היחיד שקיים היום, אם אינני טועה אל חי. נכון. ואגב, אתם גם לא פרסמתם שיר שלי ככה שאין בעיה, למרות שכתבתי שיר על ההתנתקות, אבל לא משנה. אני חושב שזה היה רמז אל חי. זה כל עניין של התמוטטות תחת עומס עבודה. לא, לא, ברור לי, זה בסדר. 400 מיילים מסומן בכוכבים. לא, אין לך, צחקתי, אני מחמיא. הייתי רוצה לחבר לשיחה עוד חבר קרוב, דוקטור ניקולה אורבך, שאומנם לא היה אמור להצטרף לדוברים, אבל פרסם אתמול בפייסבוק את ה... בוא תספר לנו. ניקולה, ומה ה-5 סנס שלך לפני שאתה קורא את השיר? אוקיי, אני קודם כל שמח שיש פה דיון שהוא דיון רחב וכולל את המגוון של הדעות שקיימות כרגע. הייתי שמח אם היה יותר איזון מצד ימין, אבל זה בסדר, זה טוב ש... זה מאוד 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 מאתגר למצוא אנשי רוח ימנים, ואביחי, השמאלני, עזר לי מאוד בעניין הזה. אני לא מקבל את ההגדרה שמאלני. סליחה, לוחם, איך אתה קורא לעצמך? אתה איש שמאל? אביחי, הוא קורא לעצמו. נכון. זה שמי, משורר. אבל אלה הדעות, ועל התקן הזה אתה נמצא כאן, ואתה עזרת לי למצוא את האיזון שכל כך חיפשתי אותו. אני מקבל על עצמי את ההגדרה שמאלני, אין בעיה, הלאה, זה בסדר. טוב. לא, אני ניסיתי להסביר שאיש שמאל עזר לי למצוא איש ימין, כשאני בתור אשת ימין הייתי אמורה להכיר ולדעת יותר. יצאתם מהארון עכשיו? לא, יודעים את זה. אבל לא נורא. יודעים עליי. ולייבוביץ' הכניס את אלדד לאוניברסיטה העברית. אז... קודם כל, תודה שהזמנתם אותי וצרפתם אותי ברגע האחרון. המאבק והשסעים בין קבוצות בעמנו זה לא עניין של התקופה האחרונה ולא של המאה ה-20. פלגנות ושסעים היו בין ממלכת יהודה לממלכת ישראל, בין כיתות שונות בימי בית שני,
בין חסידים למתנגדים בסוף המאה ה-18, וגם בתנועה הציונית, ממש כאשר היא קמה וברגעי חבלי לידתה, גם אז מצאנו בעיתונות הציונית היהודית מאבקים, בין היתר על רקע אותו ספר שהזכיר כאן העתידן, צבי, הזכיר על רקע הספר, על רקע פרסום הספר, אלטנוילנד. אלטנוילנד פורסם ב-1903, שזו שנה לא טובה לפרסום ספר, כי זו השנה שבה מתרחש פוגרום קישינב. ואומנם הפוגרום מתרחש באפריל 1903, אבל בפברואר כבר מתחילות להתפרסם ביקורות בעיתונות היהודית הציונית, בעיקר מצד אחד העם וויצמן ואחרים של צ'רניחובסקי, שיוצאים נגד הפרוגרמה הציונית המדינית של הדוקטור הרצל, שמבקש להקים בארץ העתידית לקום, בארץ היהודית שעתידה לקום, להקים איזו אירופיזציה, להקים איזו מדינה אירופאית בשטחי פלסטינה. וכל זה מתוך ניסיון להתבטל בפני דעת הקהל האירופית, מתוך ניסיון למצוא חן בעיני הגרמנים ובעיני הטורקים ובין היתר עמי אירופה, וכמובן הוא גם עושה את זה במסגרת השליחויות שלו, הוא עושה את זה. אבל לפני שאני אמשיך ואגיד את זה, אני דווקא רוצה לחבר, השם של האירוע הזה, האירוע הנפלא הזה, הוא בין בנימין לבנימין. ובין נתניהו לבין הרצל אין הרבה דמיון. ובכל זאת, הרצל מתחיל את הפעילות המדינית שלו ב-1896, ונתניהו ב-1996. הרצל כונה מלך היהודים, ונתניהו מלך ישראל. הרצל היה יו"ר התנועה הציונית ומנהיג הציונות, ונתניהו מנהיג מדינת ישראל. והנה הצלחתי לחבר בין שני אישים שכמעט ואין ביניהם שום קשר. והפולמוס הזה, המתח הזה בין הקבוצות בחברה היהודית, אני רוצה לקרוא כמה קטעים אם אפשר, טל, שהעליתי, אם אפשר לקרוא כמה קטעים שיבטאו מתח שהוא קיים עד לזמננו, והוא למעשה מתח חזק, שאנחנו מושכים אותו במשך מאוד, ואם תרצו אולי אפילו אלפי שנים על צביונה של היהדות ושל הארץ העתידית, זו שלא הייתה לנו ויש לנו היום, ואני אקרא. הקטעים הם מתוך מאמר שפרסם אחד העם, אשר גינצבורג, בגנות הספר אלטנוילנד. אני חושב שהוא קצת פחות יצא נגד הרצל עצמו, אלא יותר נגד הפרוגרמה הציונית שלו ונגד הרעיונות שהרצל קיבל ליישם בארץ ישראל או במדינה היהודית העתידית. ואני אקרא את הקטע הראשון, ממש קטעים קצרים, כי אני לא רוצה לתפוס איתם בזמן. את האושר הזה שלאחר 20 שנה מתאר המחבר בכל הפרטים, וכדאי הוא הדבר שנתבונן בו מעט, כדי לדעת איך מצייר לו מנהיג הציונים את ימות המשיח העומדים אחר כותלנו. והנה אני ממשיך. כל ההמצאות הטכניות והיותר מועילות, וכל הסדרים החברתיים היותר מושכלים, נקבצו ונתאחדו בארץ הקטנה הזאת, להפליא אין הרואה. אבל רק בהשקפה ראשונה, יראה כל זה כחדש ונפלא, כנראה מה שראו מפוזר ומפורד אצל עמי ההשכלה של אירופה ואמריקה, אותו חיכו וחיברו יחד. אבל היהודים פה, אף על פי שגם הם הוכרחו לקשור את ההווה בעבר, בכל זאת ייסדו חברתם החדשה בלי סבל הירושה, ויכלו לקבל בלי מעצור כל דבר טוב שראו אצל אחרים. ולפי שכל מה שיש בארץ ישראל, לא בארץ ישראל נברא ראשונה, אלא באנגליה ובאמריקה, בצרפת ואשכנז, לכן הכל כאן שייך לא לישראל בלבד, אלא לכל העמים, והיסוד העיקרי של החברה החדשה הוא מפני זה, בלי הבדל דת ולאום. רעיון שיחזור עליו אחד העם וירגיז אותו. אני ממשיך לפסקה הבאה, ערבים וזרים שאינם
בקרב ישראל, ערבים, יושבי הארץ לפנים, ורשיד, דמות מהספר אלטנוילנד, רשיד בי, ורשיד מודיעין, הם נשארו בארץ גם אחר שיבת היהודים, אשר הביאה להם, הביאה להם אך טוב ואושר. העשירים שבהם מכרו קרקעותיהם לחברה החדשה במחיר רב, ועם זה יכלו להיות חברים לה אם רצו בכך, ולחזור ולחקור ממנה את קרקעותיהם עד היובל, ככל החברים היהודים והערביים, העניים בוודאי הרוויחו בביאת היהודים. לפנים היו הערביים, בני הכפרים, עניים מרודים, ובתיהם לא היו רואים אפילו לרפתים, ואתה יושבים הם בבתים נעים. ואני ממשיך ומדלג, כמה נאה אידיליה זו. אלא שקשה מעט להבין איך התחכמה החברה החדשה, זו שהרצל בנה אותה, למצוא אדמה מספקת לכל המיליונים מבני ישראל אשר שבו... מן הגולה, אדמה... שאלה שהוא שואל, אם אפשר לדלג לשקופית הבאה, תודה, ועל ירושלים, על ירושלים שהרצל הרחיב אודותיה כ-30 עמודים, אומר אחד העם, וירושלים נכללת הרי אלטנוילנד, שראינו כבר הגדולה ויפה מהן, ואין לנו על כן מה לראות שם זולתי בתי מלאכה של הצייר הגדול, אייזקס, שמו של צייר היהודי הזה, מעיד עליו כי יהודי הוא, אבל בבית מלאכתו אין רמז ליהדותו, ואין אנו יודעים אם יש בין ציוריו גם יצירות יהודיות. מחיי עמנו בעבר ובהווה, ואני ממשיך לפסקה הבאה, אך בזה כבר עברנו מן העיר החדשה אל העתיקה, כי שם, בעיר העתיקה, ארמון האקדמיה, ככל שאר בתי הציבור ובתי התפילה והצדקה של כל העדות השונות, הכלל נשתנתה העיר העתיקה אך מעט. עוד על מקומם יעמדו בתי תפילה העתיקים של כל הדתות, וגם בית המסגד המוסלמני הנקרא על שם עומר, עודנו עומד על הר הבית כמלפנים, אבל גם בנייני ציבור חדשים נוספו על הישנים, ביניהם מצטיין ארמון השלום, שממנו עזרה יוצאת לכל העולם על כל צרה. פה הוא קץ קצת על ההתעסקות של הרצל בלעזור לעמי העולם, כשהעם שלו עצמו בצרה ואין לו עדיין מענה לצרותיו שלו. נשמע מוכר קצת. כן, טל, מה אמרת? לא שמעתי. אמרתי שזה מזכיר קצת את חלק מהטענות שיש היום כלפי בנימין נתניהו. בוודאי. לגבי המזרח התיכון, כן. הרעיונות והוויכוחים המהותיים על צביון הארץ, על צביון הציונות, או על צביון המדינה היהודית שקמה כאן, הוא בעצם סיפור ישן. זאת אומרת, הוא חדש השמש, נכון? כן, כן, אין פה חדש. וזה לא משנה, בין בנימין לבנימין, אנחנו אותה יהדות שיש בה את אותם שסעים ופלגים ומחלוקות סביב אותם נושאים, והמעניין הוא בניין בית המקדש, ובזה אני אסיים את דבריי, מועצה מבני עמים שונים משגיחה על חלוקת העזרה שתהיה נעשית בצדק, ועל שער הארמון כתוב בלטינית הפתגם הידוע של המשורר הרומי, ובתוך הבניינים החדשים האלה של העיר העתיקה, התנוסס לתפארה בית המקדש. כן, בית המקדש עם עמודי יכין ובועז, עם ים של שלמה ועם מזבח, בא המזבח, אי אפשר לדעת כי על כל דבר עולה וזבח לא נזכר בספר מאומה. הוא התעלם לחלוטין בספר שלו מכל ענייני הקרבת הקורבנות, כי הרצל הזדעזע מהרעיון הזה, ואחד העם אמר לו, חביבי, זה חלק מהיהדות, זה בא ביחד, זאת עסקת חבילה. ורק זאת ידענו שבליל שבת מזמרים במקדש לך דודי, במקלה וכלי שיר, הכל כמו בטמפל שבווינה, וכאן עוצר, עוקץ אותו היהודי, האוסטיודן, יהודי המזרח, יהודי של מזרח אירופה, עוקץ את יהודי מערב, את יהודי מערב אירופה על הטמפלים הרפורמים שלהם, אתם אל תלמדו אותנו איך להיות יהודי. לא נמשיך את זה, מי שירצה יוכל להיכנס ולקרוא שאני אשלח לו, אבל הביקוח הפולמוס הזה הוא פולמוס מרתק, שהוא נמשך ולדעתי יימשך, גם במאות הבאות. תודה רבה. ניקולה, אתה כרגיל החכמת אותנו מאוד. חברים, אני רוצה לעבור אני יכול להגיב על משהו כאן? ממש בקצרה, כי את הדיון, אני...
לא היה שום שבט או פלג שישלים עם בינוניות. כולם רצו מדינה של הצטיינות, וזאת הוויכוח היום. בין הבינוניות והדלות ובנליות לבין המצוינות. בין ז'בוטינסקי לבין ויצמן לבין בן גוריון היה דם. אבל כולם רצו משהו מצוין. הם לא אמרו שאחרי 2000 שנה נקים מדינה שיהיה לנו טייסים טובים ומגייסי כסף טובים, וכל השאר יהיה מושחת. נכון. ואני רוצה להגיד משהו, שאנחנו מ-2000 עד 2020, 2019, ירדנו במקום ה-20 בשחיתות העולמית, למקום ה-35. קטר והאיחוד האמירויות פחות מושחתים מאיתנו. ואנחנו גם במקום ה-40 מבחינת הרמה הכלכלית שלנו והתמ"ג, התמ"ג לנפש. אנחנו אחת הכלכלות החזקות בעולם, ויש לנו יתרונות אדירים שנעשו בשנים האחרונות, גם מזה אי אפשר להתעלם. חברים, חברים, אני, באמת, הדיון כאן מרתק, ואנחנו מוצפים כאן, גם הקהל שמקשיב לנו, מאוד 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 רוצה להמשיך ולדבר על זה. אני מציעה שאנחנו נמשיך את הערב הזה בקריאת שירה. כל, תמר, תעביר עכשיו למצגת, השיר הראשון הוא של ניקולה. ניקולה, אתה קורא לנו שיר? לא, אני לא קורא. לא, אתה לא קורא. וכל מי שיהיה מעוניין יסיים, אחרי שאנחנו מסיימים לקרוא את השירה, אנחנו נמשיך בדיון המרתק הזה. אז תשמרו ותכתבו את מה שאתם רוצים להגיד, ואנחנו נתחיל את הערב המרתק והמרגש הזה עם יערה קרדי. אהלן. ערב טוב, בבקשה. ערב טוב. קודם כל ממש מרתק, אז תודה רבה על ערב כזה. אז כמו שאמרת, בעצם איזשהו שיר שכתבתי. כן. שלום חוזה יקר, מלוא הערכה, אני בנימין, ממשיך דרכך. ומי לידך אם אפשר לשאול? אני גם בנימין, חליפי, למקרה שיפול. ובכן, ספר לי ראש על מדינת היהודים, עוצמתית ויפה, כולם מוכירים ומודים. מה? כבר הבאתם הביתה את כל יהודי תבל? כמובן! מחציתם כאן בארץ ישראל. מחצית? נו מילא. ובחברה, הכל שוויוני? שווים כמובן. עשיר לעשיר ואני לעני. והשפה ברחוב? רק עברית אצילה? אכן שפת רחוב, כל מילה ומילה. הפרדה בין שלטון המדינה לדתות? מופרדות בהחלט. למעט היהדות. אוי הראש, אינני בטוח שזה היה חזוני. במרפסת בבאזל, בקונגרס הציוני. אל דאגה, אדון הרצל, החזון עוד קיים, אך כרגע הנני טרוד בחיים עצמם. ואתה גבה קומה? שאל החוזה. מדוע לא תפעל? מדוע עוזה? אני? או, תודה שבחרת לשאול. אני חליפי למקרה שיפול. תודה. תודה רבה, יערה. אנחנו נעבור לרויטל גולדשמיט. בעונה בידיים של חריקות יפחים. שומעים? כן, בואי תתחילי בבקשה, מההתחלה. דרך בורמה. אפשר רק בעונה בידיים שלך, ריקות מפרחים, ב-20 בעונותייך נאחזות ברוח. לכן הסתיו, תמיד הייתה עונה מועדפת לנדידה בעיקולי המצור על ירושלים, הלילות הצוננים שלו.
לא שומעים. אורית קלופשטוק, בבקשה. שומעים אותי? כן, בבקשה, אורית. טוב, אז קודם כל תודה רבה על ערב מאוד מענה. הדיון היה מרתק. אני רוצה לשתף אתכם בשיר מתוך הספר שלי, לא יכולתי לרשום את זה בתיק, שירים מפינים. עם כסה של עובדת סוציאלית. אז הקול של הדוברת בשיר הוא עובדת סוציאלית, ובשני משפטים זה שיר סיפור על ההרצלים חסרי הבית שמבקשים להם בית במדינה הזאת, הסעירים לעזאזל של החברה שלנו, שאיבדו את הזהות שלהם, ועל הבירוקרטיה והמדיניות שמנצחת את כולנו. אז זה הרצל. הרצל ביקש דוח בשביל דיור סוציאלי של עמידר. כלומר, הרצל דפק באגרופים על הדלת של השומר בכניסה ללשכה וצעק, מה כבר ביקשתי? תביאו לי פתק לדיור. כולה לכתוב פתק. בכל פעם שהרצל בא ללשכה, אני לוקחת כדור נגד כאב ראש, אבל בעצם צריכה כדור הרגעה. מנהלת הלשכה אמרה, אני מבקשת שקט. ראש הצוות אמרה, תעסיק אם תעני לו את הפתק כבר ושילך לעזאזל. ביקשתי תעודת זהות. הרצל אמר, תאמיני לי שאף אחד לא יבוא במקומי. אף אחד לא רוצה להיות במקומי. אפילו אני לא רוצה להיות הרצל חנוכה. איבדתי אותה. זה לא לפי הנהלים, אבל אני מספיק שנים בלשכה בשביל לדעת מי זה הרצל חנוכה. אז ויתרתי. כתבתי יפה כותרת. דוח סוציאלי הנדון. הרצל יצא 3 פעמים לעשן. בין לבין הצלחתי להוציא אנמנזה, דיאגנוזה ופרוגנוזה. זה לא נראה טוב, שזה הכי טוב בשביל הקריטריון של משרד השיכון. הרצל צעק תוך כדי כך שכולה פתק, ולמה צריך את כל ההיסטוריה של מדינת ישראל? ואני אמרתי לו, הרצל, אתה רוצה בית? בוא. תחתום פה ופה וסיימנו. זה פוצץ אותו. הוא בעט בכיסא. פעם אחרונה שחתמתי, סגרו אותי 5 שנים. לא מאמין לכם לכלום. השקט חזר ללשכת הרווחה. אני עשיתי כמיטב יכולתי. והרצל הלך לעזאזל. תודה רבה. תודה רבה, אורית. אבי לוי. טוב לכולם, תודה רבה. השיר הקודם היה שיר ממש יפה, תודה אורית. אני אקרא שיר לשעת חירום מתוך הספר שיצא לפני שבועיים, צלי מבין הרגליים, הוא גם משמש אותי ברקע. הכל יהיה בסדר. טוב, לא הכל, הרוב. אוקיי, לא הרוב, מה שחשוב. מה חשוב יותר כעת, מאשר לשחרר ממחסני המלח, לדעת הכל יהיה בסדר? צריך להיות אופטימי. טוב, לא להיות, להתכוון. אוקיי, לא להתכוון, לשדר. מה חשוב יותר כעת, מאשר לשדר אופטימיות, בימים מקוונים אלה? נעבור גם את זה. טוב, לא נעבור, נזבזל. אוקיי, לא נזבזב, נפליג. מה חשוב יותר כעת, מאשר להפליג בספה, אל אופק לא נודע, לשגר שירים מתורן הווייפה. תודה. תודה רבה. אורית, אתה תומר קליין. היי, ערב טוב. קודם כל, רויטל מתנצלת שהיה לה בעיות באינטרנט, אז... ראינו, תודה. מתנצלת. אגדה או אגדה? אגיד את השורות בארמית שיחה. אגדה או אגדה שקרתה באמת, או שנחלמה ממוחו הקודח של משורר, מילים שהקיצו מתוך תרדמת 2000, ואני כנסיך או נסוך שמן מלכות הפירושים, נושק להן עד כי יופכו לחיים,
וירמו ברומן על קצה הטור והשורה. תאמן היה כדבש המלמד, אשר רק מעשיות שמעתי אודותיו. כמו בשיר של להקת שפתיים, מתחבר לדור המדבר בגשר של מילים, הנכתבות על מצחי ועמותיי כתוטפות. תודה. תודה רבה. יפעת פרטוק דיסקין. הרצל אמר, תהיו. קחו את הזמן לעשות אהבה, ברחוב, בחוג משחק או מול מצלמה. תהנו לבד וביחד, כי המחר הוא האתמול. תחבקו את עצמכם קודם, ואז את שאר היקום. הרימו כוס יין בסופו של כל יום, שימו מוזיקה משקרת ותמשיכו לחלום. על כל הרצונות, האהבות והתשוקה, על כל מה שרצינו ונרצה, על כל מה שעשינו ועוד נעשה. תאכלו בידיים, כי האוכל כך יותר טעים. תרקדו ריקודי בטן שירקידו את כל החושים. תדברו פוליטיקה, תהיו משפיעים, תעמדו בצמתים גם בשביל אחרים. תהיו מודל לילדיכם שמעוצבים מההווה. תתרמו, תתנדבו, כך תתאהבו בעצמכם. אם תרצו לרקוד, אז קומו מהכיסא ותרקדו, כי כל מה שתעשו ייזכר לכם כשתלכו. אל תיקחו שום דבר מאליו, כך בוודאות תקומו ותשנו את המצב. וכשתסתכלו 100 שנה לאחור, כשתהיו בני 120, יהיה כתוב על השלט, כאן גרים בכיף אנשים מאושרים. תודה רבה. תודה רבה, יפעת. רני רוזנטל. רני? אוקיי, אנחנו נעבור הלאה לדפנה דרוקר. ערב טוב. נחוש בבית. בבית הספר למדתי על ארץ ישראל. למדתי תנ"ך ותושב"ע ומולדת. סרטטתי נרגשת את מפת הארץ על נייר פרגמנט. בתיכון למדתי היסטוריה, דמוקרטיה ואזרחות, והייתי כה גאה במדינתי באמת. ואז ראש הממשלה שבחרתי נרצח על ידי יהודי ישראלי בחיכר העיר. ועתה, אני מתקשה לחוש בבית, כשמדינתי מנוהלת בידי אנשים חסרי מצפון וחסרי תרבות, ומאשימים אותנו בבגידה, רק כי דעתנו שונה, כי אנו שואפים למנהיג ראוי לשמו, שנותן דוגמה אישית. אחותי משתפת בהפגנות. אני לא, זה מפחיד. אך הנה, בהינף אצבע, אני רושמת ברבים את אשר על ליבי חרוט. אם רק תרצו, עוד תהיה כאן אגדה. בינתיים, זה די סיוט. תודה. תודה, דפנה. זהו, עכשיו זה פתוח. תודה שחזרת אליי. בבקשה. לשיר שלי קוראים הדיקטטור. אטימות למוסר, אדישות לטוב ורע, רשת השוואה תבויה ממילים, וסולם עדיפויות עם שלב יחיד מזהיר בבדידותו. טובות הנאה. אלפה, זו מפלתך, הספירה לאחור התחילה. איתך יעשה צדק פועל, דברי הימים שומרים לך מקום בהערות שוליים. תודה. תודה רבה. עמיקה מסור. שומעים? כן, שומעים? בבקשה. רגע. כן, עמי, אתה יכול להתחיל. רגע. אוי, נעלם לי הזה, רגע. נעלם, אני רואה אותך, נעלם לי הטקסט רגע. איך אני חוזר? אלט וטאב. נעלם לי, רגע, נעלם לי הטקסט פשוט, רגע.
אוקיי, אז תמר, בואי נעבור לרותם אדלר היבש, ובינתיים תדברי עם עמי בטלפון. רותם, בבקשה. רותם? חגית קרמל. חגית קרמל, אנחנו לא שומעים אותך. סליחה, כן, שומעים אותי עכשיו? כן, כן, בבקשה. רצינו בנימין, ואז ביבי בא. בן יפה נולד, בעל חזון, שיעור קומה והרבה מאוד ציונות. אחריו נולד בן אחר, דובר שפה זרה גבוהה, בליווי הרבה שחיתות. הרצל אמר, הכל תלוי בכם. אתם והארץ ממש אגדה, וזה אמר שאם תרצו, אין זה כלל חשוב. מבנימין זאב למדנו, כי השאיפה היא רק להתעלות. השני פשוט דגל בפסוק, בנימין זאב יטרוף. אין מתגנבים לארץ אבות כגנבים בלילה, הרצל אמר. אם כך, נעשה ונגנוב לאור יום, השני מצידו כך קבע. אז עזבו אתכם מדמוקרטיה כבר לפני שנים ממתה. נאמץ את טיבה של דיפלומטיה כפי שקבע תיאודור בנימין. זאת אומנות מאוד נעלה לשאת ולתת עם נוכלים. עמיקם, אתה... כן, אני רואה, אבל לא רואה את המילים הראשונות, איך אני, את הטוקינג, זה מכסה לי את ההתחלה. איך אני יכול... עמיקם, אני שלחתי לך את זה במייל, יש אפשרות שאתה יכול להיעזר בטקסט מהמייל? רגע. ואין לי את הנייד שלך, אני לא יכולה לשלוח לך כרגע בנייד גם שיהיה לך. אז בואו תדברו בטלפון, ואנחנו נעבור לדוקטור נורית צדרבון. וכשעמיקם יהיה מוכן, אז הוא... נחזור, מצוין. נורית, בבקשה. רגע, אני רואה שזה קטוע, אז אני אקרא מהטקסט שלי. שנייה. בין ימין לשמאל. לא הביטה לשמאל, לא לימין. לראות מכל עבר בין ימין. מרחפת כצל במרכז, לא אספוד לרז ולחלום שגז. בנימין עליך ישראל מאז ועד עתה, בין חלומות סודם נרמס, הפכו בני מינים אגדתה. צינת חינם הפכה אורה להיות שנאה בין הבריות, ושר זאב לכבש בין המוזר למתרפס, בין המחר למתאפס. אין גדר, אין סדר, ואין בוסר להדרה וכבוד. יש שוטר ושומר ועדויות אשם לגבות. אנה, אנה אני באה, ישישה בת 70, בגיל סיכון, לראות עדרי אדם על מרפסות בשיכון, ולשאול, מה תרצו? ולהשיב בשקט, אין, ולומר, אם תרצו, ולהשיב להם בכן. מבנימין עד בנימין כבר אין לי שמאל ולא ימין. על כן, אשא עיניי אל הר לצפות מעין, לראות בחלון חזון כחלום, לדעת שעוד יבוא היום. ולבני המינים השונים לגאול אחרית ימים. תודה. תודה רבה, נורית. יצחק גבילי.
יצחק, אנחנו לא שומעים אותך. אוקיי. כשמך אדוני החוזה, שמו בנימין, אך אין לדמות אותו לנביאים או חוזים, אלא רק למלכי ישראל הכסילים, שהיו עבדים נרצעים לזהב ולאלילים, הביאו חורבן לישראל ולאובדן השבטים. גם הוא כמותם עורב למצוקות ופחדי אנוש, ומסכסך בין פלגים בלי לחשוש, מוזג מילים משקרות כי אין תירוש, אל גביעי מילים שהוכנו מראש, ולאחר מכן מעמיד פני תמים לנוכח הספסוף, המרוצצים בכיכר העיר את המתנגדים. וכי הוא יציג לחבריו העשירים תמונה מקומית של יופי מופעים, ניתן להבחין בניצני סדקים שנועדו להכין אותנו, הצופים, לאסונות וחורבנים. תודה רבה. תודה רבה. ועכשיו אנחנו נקדם בברכה את דורון רפאלי ושירו אין לי ארץ אחרת. בבקשה. ארץ אחרת, גם אם אדמה היא בוערת, רק מילה בעברית חודרת, אל אורכי, אל נשמתי. בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי, לא אשתוק כי ארצי שינתה את פני. דורון. כן. בוא תפרש לנו, מה ראינו פה? תספר לנו, אתה תופיע גם בסוף הערב, אבל בוא תספר לנו קודם כל על למה אין לי ארץ אחרת, ואחרי זה קצת על האלבום. השיר הזה כולם מכירים, אהוד מנור כתב אותו בזמן ש...
אח שלו נהרג בלבנון, במלחמת לבנון, וקצת אחרי, הוא הרגיש שהמדינה שינתה את פניה, ואמר, אני לא אבטר, ואשיר לה באוזניה עד שתפקח את עיניה. אין משפט יותר אקטואלי מזה לדעתי היום. זאת התחושה שלי, ומשם אני התחלתי מהמשפט הזה. כשהתחילו כל ההפגנות, קצת אחרי פרוץ הקורונה, אז לילה, ופשוט אמרתי, אני חייב לבצע אותו. ופשוט, אני מתופף וזמר ומפיק מוזיקלי, ושירן אברהם הייתה תלמידה שלי בבית ספר רימון, אז התחברנו ביחד ויחד עם עוד כמה נגנים, והקלטנו את השיר הזה, וביום שהשיר הזה יצא, הוא יצא בבוקר, ובערב אני כבר הופעתי איתו בכיכר רבין, בהפגנה גדולה שהייתה שם, אחת ההפגנות, ומאז הוא הפך להיות ממש המנון, עם הביצוע הזה ספציפית. הרבה כעס יש בביצוע הזה. כן, אני חושב שיש יש הרבה כעס במילים, יש הרבה כעס בשיר הזה. אהוד מנור יצא מאורו כאן, אני חושב שבאמת זה נדיר לשמוע מילים כאלה אצל אהוד. ואני מאוד התחברתי, ועוד אני חושב שאפילו חיזקתי את הזעם ואת הצבאיות, הטיפוף הזה של לקוח מהבולרו של רבל. אני כמתופף מאוד, מאוד התחברתי תמיד למקצב הזה, וזה התחבר לי כמו כפפה למסר המיליטנטי כמעט של השיר הזה. שזה בעצם, אני יכולה להגיד שאני מרגישה שבעצם נתת איזשהו פירוש אחר לפירוש שאנחנו רגילים לשמוע הדין המלטף יותר. אז זה ממש זעקה. אני הייתי, הרגשתי שאני חייב לעשות את זה, כי זאת התחושה שיוצאת מהטקסט הזה, ועד היום תמיד ליטפו אותו, ועשו לו פוצי מוצי קצת לדעתי אפילו. נכון. ואני פשוט הבאתי אותו עם קצת, עם אגרוף קצת יותר חד. אני אשמח לשלוח אותו למשפחת מנור, חברים טובים. אז בשמחה רבה, כן. אני לא יודע אם הם יצא להם לשמוע את זה באמת, אבל... אני אשאל את ידי. בוא תגיד לנו קצת, תספר לנו בקצרה על האלבום. מה אנחנו הולכים לשמוע בסוף הערב? כמו סוכר? אני הוצאתי גם בסביבות באפריל אלבום שנקרא המפתח, שעבדתי עליו כמה שנים טובות, מאז שאני חלית במחלה שככה ראיתי את המוות כאופציה שהיא ממש עמדה לי מול העיניים, ועברתי תקופה של פחד ובעצם הבנה שאני יכול לצאת מזה לא חי גם, ותוך כדי הריפוי שלי היה על ידי כתיבה, אני פתאום נפתחה לי צ'קרה של כתיבה והתחלתי לכתוב המון שירים. אני חושב שזה מאוד עזר לי גם לצאת, להתחזק, אני חושב שיש קשר עדוק בין גוף ונפש, ומאז אני כותב באופן יומיומי. וממשיך לעשות מוזיקה גם כמובן, אבל המילה הפכה להיות משהו די מרכזי בחיי. וזהו, אז יש כאן בעצם אסופה של 12 שירים, שהם כולם מדברים על כל מיני זוויות ושלבים בלקבל בשורה קשה, ועד ההחלמה ועד הניצחון וההרגשה של בעצם אני חזק אבל אני שברירי, וכל מה שנותר לי זה לחיות את החיים ולשמור עליהם, כי זה הדבר הכי קדוש וגדול ונשגב, ולאהוב. תודה דורון, אנחנו נחזור אליך בסיום הערב עם השיר. תודה רבה.
תודה לכם, עוד... תודה. היה לי ממש מעניין מרתק, שונה ומאוד מיוחד. אנשים כאן, וואו. שונה זה אנחנו. ממש ככה. זאת הרמס סטורי. כן, אני אקרא את השיר למרות שאני לא רואה אותו על המסך. תעצום עיניים, תמצמץ ואני לא תראה אותו. רק שנייה, בבקשה, יש לי פה איזה נתקעה המצגת. רק שנייה. אתה יכול לקרוא אבל. לב. יאוש ברחובות וינה. יאוש ברחובות לונדון. הרצל וכל האדונים הנכבדים, היזכו אי פעם יהודים לגאולה מתוקנת, חיים של סתם, בלי שמץ גדולה בחיקרות פריז. אני חושבתי את המשפט הראשון, פשוט לא זוכר את זה בעל פה, הכל בסדר. תמר, אנחנו שומעים, אנחנו נחזור לעמיקם, תות בבקשה, מההתחלה, אני מתנצרת. לב, יאוש ברחובות וינה, יאוש ברחובות לונדון. הרצל וכל האדונים הנכבדים, היזכו אי פעם יהודים לגאולה מתוקנת, חיים של סתם, בלי שמץ גדולה, בחיקרות פריז, בסמטאות הצרות של פשט, קושטה, סופיה ויפו. יאוש אחז בוולפסון, ונורדו ומוצקין, באוסישקין הכועס, אבל זה הלב עוד לא נגמל, עוד לא נואש מול אנטישמים אירופים ובנים סביעי אמריקה. יפים כוכבי הדגל שבעה, יפה השיר שבלב, כמו חובק בו איזה כאב, כי הרצל וכל האדונים הנכבדים בבאזל יסדו את מדינת היהודים. תודה רבה. תודה רבה, תות. תמר, אנחנו עוברים לשני, או שאנחנו חוזרים לעמיקם? תמר? אני מתנצלת על התקלה. תמר, את יכולה בבקשה לעבור לשני נורליאן? נורליאן, אני מתנצלת. שני, אם תוכלי להתחיל לקרוא, אנחנו בעצם המצגת היא לעובדי השמיעה שהצטרפו אלינו. אין שום בעיה, יש לי את זה. בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם, שם השיר סוף טוב. העבר יד בזקנך השחור בנימין, וכתוב המשך לסיפור. משוך בקולמוס, בכובד מחשבה, פרוס משנתך בבירור. בנימין אל בנימין יביעו עומר, הגיגים, מחשבות, מילה וחומר. צומת פרשנויות להגדתך הדגולה, שפע שבילים לעם סגולה. פתח בנימין שנית יומניך, הגד תגיד משנתך לבניך. מה הדרך? שמחה ישכון. תן המשך מוצלח בנימין. תן תקווה בנאמין. תודה. תודה. קט קצר. תמר, תוכלי... ועמיקה, בבקשה. עמיקה, לא שומעים אותך. עכשיו שומעים? כן, בבקשה. ערב טוב. רציתי רק להמיץ במשפט אחד על מחזה של מונדי, זה מסתובב, יש שם מפגש בין הרצל וקפקא, להמליץ על יקום תרבות, שם אלי אשד...
עוסק הרבה בעתידנות. העתיד המעניין הוא דווקא לא דווקא בהכרח כמו של הזרות כמו טופלר, אלא יותר אוטופיות. ועוד משפט אחד לפני שאני מקריא על השקפת עולם, השקפת העולם שלי חברתית היא רבע ציונית, רבע סוציאל דמוקרטית, רבע מרקסיסטית ורבע אנרכיסטית. יש אנשים דעות כאלה. אני מקריא. אנחנו נמשיך את הדיון. כן, אני ממשיך, אני ממשיך. בבקשה. כן. עמיקם עמיקם חשב על שני בנימינים בעלי תפקיד וחש כיצד הוא מתמלא געגועים אל בנימין השלישי. לא גיבורו של מנדלי מוכר ספרים סנדריל, אלא בנימין אנטיקה בעל מוניטין רב. עמיקה מסתגר בחדר עבודתו. עוד פעם אתה נדבק לפייסבוק, לא נמאס לך, רתנה אילנה. אני רק מעלה רק פוסט קצר, התגונן. כבר גר בפייסבוק, נעשה את הקוקו לגמרי. נעשה את הקוקו לגמרי בגלל המחשב הזה, עירה אילנה, והמשיכה לצפות בתוכנית המדע בעודה יושבת בסלון. עמיקה מזיז את הכוס לרוחו של הרצל על תדי מהר. מדוע הוצאת אותי ממקום מנוחתי, רטן הרצל? עמיקה שמח כי רוחו של הרצל לא נספה בו ולא כעסה עליו, כמו רוחו של שמואל הנביא על שאול בן דור. שמי עמיקה, רציתי לספר לך שאני מתגעגע אליך. המצב כאן הוא על הפנים, אנחנו כל כך זקוקים לאדם כמוך, אמר עמיקה. כיצד התגעגעת אליי? הרי אתה בכלל לא מכיר אותי, מר עמיקה, מקשה הרצל. עמיקה בער להרצל בשטף דברים מהיר יחסית, שלא היה מבייש את קצב השידורים של שדרן העבר, נחמיה בן אברהם, כי ישנם שני בנימינים, האחד ותיק בתפקודו, מבוגר יותר פחות אהוב עליו, בן מזל מוזניים, כמו בן גוריון, השני הסימפטי יותר הוא טירול בענייני הציבור, בן מזל תאומים, שניהם מזלות אוויר, אמורים להסתדר לא רך, לפעמים יש כסח ביניהם. עמיקם אמנם מת על מזל מוזניים, אבל הפעם הוא יעדיף איש יציב, בן מזל שור כמו הרצל, איש מעשה ואיש חזון גם יחד, אידיאליסט, עקשן ועל שאר רוח. אל תבלבל לי את המוח עם המזלות, מה אתה מסתיקן, הוא קורא בקפה, פקס אותו של הרצל. אני רציונליסט וסוציאליסט, הסביר עמיקם, והוסיף. אתה נפתחת בגיל 44, אילו חיית עד גיל 88, היית חוזה בהכרזת המדינה ורואה ריקודים ברחובות. אילו חיית יותר מזה, היית מתאכזב עד מאוד. איך אתה זוכר שמעתי בגיל 44, תמה הרצל? כן, אני זוכר שצ'כוב חי בדיוק בשנים שלך. יש אצלנו סלבריטאית שמתגעה שלא קרא את ספריו. כבוד לנו שחייתם באותו זמן. אולי תפסיק להתפזר ולהיסחף בכל מיני אסוציאציות. תתמקד גר בו הרצל. עמיקה מתאפק לו לשאול את הרצל מה היה מזל של רעייתו, כי לשור מתאימים במיוחד גדי או בתולה, שלושתם מזלות אדמה, אבל הוא לא רצה להיות מין שטחל כושל כמו מנחם מנדל. ואז החל עמיקה לקטר, כמה בעבר היה הכל טוב יותר, שוויונות, חלוציות, סולידריות, צניעות, וכמה לא האמינו שכך יראו הדברים כיום. הוא הציע להרצל שיסתובב בחיפה ויראה כמה שונה עם מחזונו באלטנוילנד. האוויר של בתי זיקוק, המחלים במפרץ, נסראללה מאיים, יש משהו נלעג באישי ציבור כיום. לא, אינו יכול לחכות אותם, כמו שהיה מחכה לחבר'ה את בן גוריון, גולדה, אבן, ספיר, פרס, ואת אלה שהיום אינו יכול לחכות. אולי הרצל יסכים לראות את תוכנית ארץ נהדרת, את גב האומה כבר הורידו. הסיפור הזה הוא לא גמור, אגב. עוד משפט על מנהיגות, אני לא מאמין במנהיגות, אני מאמין בניהול עצמי. תודה רבה. תודה רבה. חמש מחשבות על קהלת. מתבוננת בישראל הזועמת, אינה נחרבת כשעולה על גדותיה הדמוקרטיות. בנימין הולך, בנימין בא, והארץ הבלים תחת השמש. ויוסיף מרי, יוסיף שבר, ויאזין, וידבר, ויאחה. הבל השנאה שוחק, שוחק, שושנת יעקב. ממזרח למערב, בנימין, וישראל, דור ודור. לידיה יונג. ערב טוב. לא אומרת מה חושבת, לא נוגעת במילים, שחותכות לי את הבטן, מפרקות את האנשים. כי בתוך ענן לבן שנפתח לו ונסגר, יש מלא מילים של כעס ושגעת בלגן. אז במקום אותם לנבוח ולזרוק לו בפרצוף, רק לוקחת ועוטפת ומוסרת עם חיוך.
את הזבל שמסריח ועולה פה על גדותיו, ממילים של אנשים מספחת על הגב. לא ולא, איני חושבת שדבר פה מלוכלך, אלא זה בדיוק היופי של האיש הנהדר, שבלה נחש של צפה וירק עלינו אש, שזרה טיפות של רשע וזרק אל הבאר. מה יוצא פה מהפחת, מצלחת של ברזל, שנתנה לנו קדחת שנלך לעזאזל? אין לי שום מילים של לחש, לא קסמי הפרעונים, אין לי יד כאן בקלחת שנזרקת לפנים. זה נובע ונוסע, מקדימה לבפנים, זה יורה כדור של מתקה וחוזר לאלוהים. שיבוא ושוב יראה, מה צמח לו פה בגן, ויזרוק אותנו הלאה, מגן עדן כמובן. לא לטוב אנחנו באנו, לא לרוע, לא לגנאי. אז תגיד לי איש, תגיד לי, מה נעשה פה בגללך? שהיום נראה כמו לילה, והלילה זה ברכה, שלשפוט ולבקר הם מסלו להצלחה? איך נפלנו למקום מלא עולב שכזה? מחשבנו, לא חשבנו שיצא מעזאזל. גדי תמים שותה שמיים בצידו של מעיין, ואנחנו בקרניים נאחזים לו כל הזמן. לא חוכמה ולא צרעת, לא שחור ולא לבן, יעבירו את הרוע בליבנו המוחצן. פד של גזה ומשחה יחלימו את החור, שנפער בתוך מוחנו וצבע הכל שחור. אורו אורו ילדים, אל תקשיבו להורים, שאו עיניים לשמיים, למדבר, למרחבים. הבלבול פסע בחסר ונשאב לתוך הכלי. מהרו אותו לקחת ולשטוף בתוך הדלי. מים מים משמיים יסלקו הזוהמה, ויעירו אז כפליים הגרים בממלכה. בו יבוא בבגד כפת מלך זר ומפוזר, בריקוד של שטות יכריע את העם הממורמר. והשמש אז תזרח, והרעל ישכח, ותבוא הגאולה על עמנו עם סגולה. תודה. תודה רבה. גדעון שטוסר. שלום. תודה, כיף להיות פה, טל ותמרה. עצמות שבורות. אחרי החגים, אחרי המגפות, נקרא לחתיכות את המסכות. עלים צהובים יפלו, עלים ירוקים יעלו. ייקח שנים ועוד שנים כואבות. עצמות שבורות, בוקסים בראשים, ציפורניים בעיניים, עד שנעשה בתחנונים בחסדי שמיים יתחול מחדש. לילות שלמים נתהפך ברחם, נצא מאופסים מפויסים, בנימה חדשה רכה שלעולם נאמר אמת, במיוחד מאחורי הגב. ייקח שנים ועוד שנים כואבות, עצמות שבורות, בוקסים בראשים, ציפורניים בעיניים, עד שנלמד שאנשים מעדיפים לאין שיעור מסכות ומסכות על מסכות, ומה שלא נאמר נצרור, נחפור, נקבור ביום החופש, ביום הבחירה. תודה. תודה רבה. אורית קרמל רפאלי. שלום. גם בי עולה תחושה שי. פעם לוואי של בני בלי בית מדורות. את ביתם חיפשו לשווא. עשו בכל מקום אשר הלכו דווקא בהם גלות. ביום ומתם הפכה בניין, משכן רעיונות, חל הגות, מקלט מופת. בלב טהור נרקם, במעשה קם, והוא שלי במלאות. בין חבריי יש מי שניתזת מפיו כגנאי ציונות. כמו בעיית היהודים כבר נפטרה, כמו נגאלה הנפש עם האדמה, כמו אפשר רק במה להתבייש, אבל חולמים עדיין יש. ומתקני עולם. הרצל אמר, לא להרים ידיים. הרצל אמר, אורכם להשאיר חותם.
תודה רבה, אורית. יחי לוי. ערב טוב, ערב סתווי, טל ומטר לברכה. את זה הרצל לא אמר, אבל אם נרצה קצת יותר אהבה, נעשה פה באמת אגדה. אלטנוילנד ניסתה לפתותו באחוזת בית עם מרפסת. מגימנסיה... עד אבו קביר, שיעלה ויבוא בשעריה. גם הרצליה פרגנה לו, דונם בית על הים. והאיש משפשף עיניים, בוחן כתובות קיר בית, ועורך הדין שבו לא חותם חוזה. בטח יש איזו פואנטה, או חור באגדה, עם הרצל שפלירטט עם אוגנדה, לא מוצא פה בית שיזיז אותו מהמעקה. עובר ברחוב קשיש, ואל מול חזון נפרט סך לנו. לא על הלנדלן לבדו קם המחזה. הרצל יודע במות, תיאטרון נפש. קשה היה עליו לשחק יהודי על מגרש העמים ובין צירי עמו. והוא חוזה שקצרות רגליו לדלג רף 100 שנות, אל תוך קרביה של מדינה רוכשת עם רב עלילות שבכוחן למלא כדי קדים של מגילות בקורותיו של יום אחד. באונליין לוהב מילי אש על כל צג מדיה, כפול בנייר עיתון נפוץ במדינת כל מקלידיה לדעת. ראו ראה, לא אמר, קפץ רגליו כנאמר לנביא, חוזה לך ברח. גם האיש קשיש, אחרי שאמר, קם וילך אל מקומו. קאט. תודה. תודה רבה, יחי. כוכב הסרנגה. ערב טוב, ערב טוב לכולם. תודה, טל. תודה, תמר. אני אקרא מתוך ספרי האישה האחרת, ספר ביקורים שלי, ציורים, אלבום ציורים ושירים, את השיר אימפוטנציה, אימפוטנציאל, נכתב לפני עשור בראשית דרכי, ועדיין אקטואלי ורלוונטי מבחינתי. אימפוטנציה, אימפוטנציאל. באי של שפיות, מוצאת את עצמי נוסקת ודוהה, על גל אוויר בתום, בואה באנשים העוברים ושווים החולפים מולי, באי יכולת לטעות על קנקנה, אני באה, הולכת וחוזרת בי, את ראשי מטלטלת, לא מאמינה, אלן דמויות קוראות לעצמן בני אדם. באי של האין עונות, מפאת החום, הנחתום מעיד על עיסתו. באי שוויון זכויות, הנחום יקום ממקומו. באי קיום הבטחות, גל החום גבה קורבנות. בעל הבית השתגע. האי שפיות הפכה אין. באי אפשר תבוא מחר, באיי הזבל של היקום, הגולם יקום על יוצרו, מחירת חיסול, סוף עונה, ראש השנה. כפי שאמרתי, רבה, זה... תודה רבה, כוכבה. תודה, תודה. אקטואלי מתמיד. כן, כן, אכן. אורי גולשטיין. ערב טוב. אחרי שכל זה ייגמר, אתה חושב להישאר? כשהשמיים ייפתחו ותצליח שוב לעוף בעצמך, האם תבחר בי לעוף איתך? מחלה שמשחקת בנו משחק,
פותחת בינינו מרחק, מכסה לנו את הפתחים כדי שנרגיש בטוחים, וכשאנו שוגים באשליית המוגנות, היא, על משטח בפינה, מהלימון, סוחטת הזדמנות וממתינה. היא שומרת על ריחוק, לפי כללי התו הסגול, מחכה שנצא מהשיתוק. היא יודעת שבני אדם מסתגלים בסוף להכל. כשמסביבנו לאט לאט סוגרים, היא מתבוננת כיצד נפערים בנו חורים. חלקם היו שם קודם, צריך להיות כנים. היא לא אשמה בהזנחה של שנים. היא משתובבת על גרפים, עולה, יורדת, דוגרת, בקופסת זיכרונות סטרילית היא סוגרת. זעת חיבוקים, נוזלים בין אוהבים, ושאר טיפות בין קרובים, סוגרת וקוברת. ותחת מימינו הפרטיים, האחורים, היא חותרת. היא אקספוננציאלית, היא לא דיפרנציאלית, היא אולי ויראלית, אבל לא בנאלית, ובטח לא טריוויאלית. אף איש עם מטוש אותה לא יתיש. אף אחד לא ישטיח לה את העקומה ללא הסכמה. היא בטוחה בעצמה, כל אסימפטומטית יבוא יומה. ובבוא היום, החורים שלנו מתחילים לדבר. משהו שם מתעורר. מסתכלים ימין ושמאל, הם רעבים, זה לא עניין פוליטי, הם רק רוצים לאכול. ולמרות שכל רגע סוגרים, היא מחכה לשעת כושר. להיכנס ברגע של נפילה בגרף האושר. בראשית בראה מרחקים של 2 מטר, ועד היום 14 לבדידות היא כבר חדרה דרכם בסתר. ואין ריח, ואין טעם, ותוהו ובואו על פני תהום, ואין אוויר, ועוד רגע הלב ידום. כשהיא תעבור, היא תשאיר בנו סימנים, כמויות של נוגדנים. אחרי שנוריד את המסכות, נשאר עירומים בתוך ערימה של השלכות. אז האם עדיין תרצה להישאר אחרי שכל זה ייגמר? האם תרצה לחזור איתי לישון בלי 2 מטר הארורים, במרחק של שפתיים ולשון ובערבוב של כל שאר האיברים? האם נפסיק לחסות, האם נצליח לחדש, להתרגש? אני שואלת, האם נשוב להיפגש? תודה. תודה רבה, אורי. הרבה חומר למחשבה. תמר מחלין. ערב טוב, שומעים? כן, בבקשה. שמחה להשתתף, ערב מרתק, תודה רבה. יש פה התייחסות לאלף השנים הבאות שהזכירו שבן גוריון דיבר עליהם. שמות. זאת מפת נדודינו מאז עלינו ארצה. שהיינו בירושלים באולפן עציון וסיפרו לנו על נפילת הגוש ב-48. בבר שבע התגוררנו באולפן מצדה והתייחדנו עם זכר הגיבורים שעמדו על ההר במצור. בכפר סבא גרנו ברחוב קטן בשם פינסקר, ונזכרנו במבשרי הציונות. אבל עם תרועות הניצחון, העניקו לרחוב שם חדש, ששת הימים. שם הפכנו לראשונה להורים. בחיפה בילינו 2 בסדרות רוטשילד. חשבנו בהרצה על אנשי העלייה הראשונה שהקימו מושבות ראשונות. אל הדירה הזאת, הבאנו את ביתנו אחר, ומתחת לבית הצטלבו סדרות הציונות והרחוב 2 בנובמבר, שילוב היסטורי בין ימין שוט הלאומית. משפחתנו גדלה, נולד לנו בן נוסף. עתה אנחנו בבניין רב קומות ברחוב חנה סנש, השם שניתן לזכר גבורת הצנחנית בימי השואה. למשפחתנו נוספו 6 נכדים. ואני טועה, איזה שם יעניקו לרחוב החדש שנספר? תהיה זה שם שינציח
את צניחת הערכים ואסון ההרס העצמי שבמלחמת אחים. האם ברחוב זה התגוררו נכדינו? תודה. תודה רבה, תמר. ובנימה אישית, אני חייבת להגיד לך שרק חיפאים אמיתיים יודעים את הטיול שעשית ברחבי העיר שלנו והרחובות היפים שלה. חניתה כהן. בשנה הבאה. בשנה הבאה תיפתח החנות. החיים גם הם יחזרו לשגרה. אתה לא תזכור איך הרגשת החנות כשרדף אחריך פרש משטרה. גם ללי תשכח איך ברחוב הראשי בהתה בכלבים הגדולים עם הכתר. כשתראי חדשות את כבר לא תתרגשי, תתרגלי לחיים רק בתוך קילומטר. בשנה הבאה ברחובות יונף דגל, ירח יציב על אומה מסוכסכת. ילדים יגהרו על אימם כמו שעגל, יונק שד פרה חבולת חליבות. והעם כבר ידע איך נכון לו ללכת. בכל אזרחיו, יתפסו בחובות. תודה רבה, חניתה. איריס קליף. היי, ערב טוב. ערב טוב. ומכתר כאב, חג חיים. עצב מביט הליכותיי, רוח נעלמת, הומה טבע ליבי, הסוער איסור מעיינות, זרע מלכי אבות, השם המפורש, בעל הרחמים, התשמע לכל גופי המשווע עזיוני, בין עולמות עצב, שדה, אפר בנפש, ובלעת חפצי, ואתה נרגשת, פחד מקונן, דווי שממה פולח, דומע הספילולי, ובשמש שדמה, שמיה האיריס, קורעת דממה. ענני, ענני, ברך מבורכת עולם, אנוכי המלכה איחולי, מרצדת בלט חיי, חוללת לחרב ליל חלומי. והשקט מחולי נצח, קודש תופף, עיניי הירוקות מבר. ותסור רוחי בזיו קרי משכב אדמה, ומכתר כאב תישא חג חיים. ותפרוץ בראשית זוהר נגלה, אל האש הבוערת קיום, ויבשר לב חלד נשמה, לחן תבועת שנים, ומתורה ומגפן, לקולך הנשמע, שערי לאום זמירות, וכי אין זו אגדה, ברציית ריחוף פרח הנפש, נירים, הרים, נערות, גאיות, גני עולמך הפועם, קרם מעלות, ארץ חיטה, מורשת, חלומות. תודה רבה. תודה רבה, איריס. רותי איצקוביץ'. לילה טוב. לילה טוב. אני אגיד לכם, אני מעריצה אתכם שנשארתם סקרנים עד עכשיו. תודה רבה לכם. מעל ומתחת לפני השטח. מעל היא טובה ומתחת רעה. מעל פני השטח מבורכת, מתחתיו, מעל מקננת באהבה, אך מתחת מפעפעת השנאה. מוארת מעל, מלמטה חשוכה, שמחה כלפי חוץ, מבפנים, מאוד עצובה. מעל מנצחת, אך כושלת במורדות. מעל לבושה בגדי פאר, ומתחת אותה בגדי אבלות.
מעל ניכרת התלהבות, ומתחת מחלחל הייאוש. משדרת לחידות, מתנהלת בזרות. השקט שמעל מופר בקולות מלחמה בקורונה. קורונה, קורונה דוהר בו מוחי, ופניי כבר אינן קורנות. מעל המסר שבו בסגר, ובשטח יש מי שמפר, מסרב להכיר בחוק, בכל הוא כופר. זה מעסיק אותי, שבמדינתי שוררים חוסר הוודאות, הבדלנות, והם מחשיכים אותה כמו בגלות. תודה רבה. תודה רבה. תמרה צוברי. אוקיי, חשבתי להיות אחרונה. נכון, מה בסדר. אז אני מצטטת את בנימין זאב הרצל, כי המילים שלי נעתקו. איננו מפלים בין אדם לאדם. איננו שואלים מה הידתו של אדם, ובו איזה גזע הוא, ובין איזה גזע הוא. עלינו להיות אדם, ובכך אנו אומרים די. בנימין זאב הרצל. ומבנימין זאב הרצל אנחנו אומרים בנימין אחר. והנוסח הוא כבר אחר. את קולות המצביעים המזרחיים, אתה לא תקבל אף פעם, רק אני יודע להביא אותם. אני יודע את מי הם שונאים. הם שונאים את הערבים. ואני יודע להביא להם את הסחורה. כן, זה מבחירות 2015. ואז יש עוד אמירה כזאת על בני אחר. פעם זה היה או אנחנו או הם. היום זה או אנחנו או אה-אה-אה. לועגים לגמגום. אוהב לי. המילים נעתקו. המילים שנאמרו אז והיום, הותירו בי חלום ושברו של חזון. מאין באנו? ולאן ניגש שלום? תודה רבה, תמר. תמיל הרם. תמילה, את איתנו? אנחנו לא שומעים? אוקיי, אז נעבור לחלי טל שלם. לילה טוב. איזה יופי של מצגת, כל כך מושקעת, באמת, תודה רבה. זה תמר. בבקשה, תקרי. רק צריך להקשיב. משרד הבריאות איבד זמן יקר. המצב עשוי לצאת משליטה. אני מביטה ביציאה משליטה, דעתי יוצאת לקראתה, מסונכרנת עם האסונות שכבר קרו, שקורים כעת, שעלולים לקרות. התפשטות הקורונה בעולם 129,259 נדבקים נכון להיום. 4,638 מתים בעולם כולו. ובארץ ישראל 17 בלבד, כלומר 58, 76, 100 חולים בקריאה ראשונה, 4 החלים הוא 0 מתים. זיכרון ימי הקורונה... הגברים, צפיתם יחד במלרוז פלייס, לא שותים לפני טקס הטבילה. פלח הלימון אל כתר הבתי על חצר אנשים. עכשיו גם אני לא רואה את ההמשך, אז אני אקרא. מה עוד עשיתם שם? מה אמרו לך עליי? ג' אז אתה מודאג מהקורונה? אני? מה יש לי דוג? סוף סוף כולם חוששים שקיצם קרב, כמו שלי הידוע. אבל למה את לא מקשיבה? ד' מרקל מזירה. 70% מהתושבים ידבקו בנגיף קורונה. שואה ממש. היי, רגב, הנשיא מעדיף את טיבי, ריבלין, שקרים גמורים, ומהעיר גבת ועד לאנטיפרס,
וכולם מתו בתקופה אחת, מפני שלא נהגו כבוד זה לזה. סוד כוונת המילה, שפת סוליית ענה לפרומה. וב, הורים יקרים, שלום רב. בשל התפרצות הקורונה בארץ, נבקש לתגבר את הניקיון בבית הספר ברמה היומיומית. אנו ממליצים לשלוח ג'ל חיטוי אישי לכל תלמיד, לחטא את הידיים, לחטא את הפה. בגן, אחרי ברכת המזון, אמרתי משהו אסור ונשלחתי לרחוץ היטב את הפה בסבון חיטוי. זין, ניקיון זה חשוב. חשפה בפייסבוק, ככה תפסתי את בעלי בוגד עם עוזרת הבית. חטא, אני לא רוצה להדביק, ובעצם לא רוצה להידבק מהמוות שלך. והרי אני מתה הרבה יותר ממך. לא, זאת לא תחרות, מבטיחה. תת 68,289 החלימו נכון לעכשיו. השיר הזה נכתב ב-12 במרץ 2020, באותו ערב הכריזו על הסגר הראשון, וכולו מתוך כותרות שהיו באותו יום, וגם מליקוטי מוהר"ן. תודה רבה לכם. תודה רבה. תמילה רם איתנו? אנחנו לקראת סיום והיינו רוצים לשמוע אותך, תמילה? אוקיי, אנחנו נעבור לסוזן שוש אבן עזרא. סוזן, את איתנו? כן. בבקשה, תקראי. סוזן, אנחנו לא שומעים אותך. תקראי בבקשה. אוקיי. אני מתנצלת, הייתה לי תקלה. בבקשה. היי, בית זין הרצל. שיחוח לי אליך ולא תוכל השב. ולמה לא קרסת ולא הגדת לבניך, האוכלים בזיעת אפם לחם, ולבנות עמך היולדות בצער, בנים ובנות, כיצד לבנות ולהיבנות. מכל הבחינות, בכל העליות, היכן הדיברות, הלוהמה מתלהמים ומתלהמות, בשפת הכסף, הכבוד, וכוח ההגדה, מזעירים אזרחים ברגל גסה, הבט בהם, אין זו אגדה, הו זאב, לו הבאתנו כמשה אל גדת מים מתוקים, ומדלגנו מעל גזענות, עיוותים וסימונים, היינו כלוגמים מרבותינו הגאונים, אהבת חינם תחת עץ האהבה, ומייתרים שליט וממשלה. תודה. תודה רבה. שושנה קרבסי. היי, רק אציין שהשיר נכתב עוד לפני שידענו מה קורונה, לפני שחשבנו שיש אפשרויות אחרות בחינוך. חזון חינוכי חדש. בסוף לא תהיה לנו כל ברירה. נצטרך לשחרר אתכם מחבישת הספסל, ולנפץ את הכתלים. נביא לכם רועי צאן ונגיד, מעתה הוא המורה שלכם. הוא ינגן לכם שירה ויעורר בקשב בראשיתי, ילמדכם לשבת הישר על האדמה ללא חציצת כס וכיסא, ויבקשכם לשנן אדמה, אדמה, ואתם תאזינו למצלול הפתוח, ותדעו רוחבה, קיבורתה, יש את חלה נתון, אבל באמת אין זמן. לא חשבונות ילמדכם הרואה, אין חיי אדם אינם טובעים דיוק אישות. גם היסטוריה לא ילמדכם. אף שלימדנוה, חזרנו שוב ושוב על טעויותה. ילמדכם חיים של יצירה, לקלוע סנסני עץ קשים למקלעת תחרה, ומקנה סוף לחצוב לכם חליל, לקדש בכם את השירה. רואה פשוט הליכות נביא לכם, שתחזו בנס היומיומי של הקימה, תחת עץ בצהרי יום, במקסם האמת שבמלאכת החלימה. תודה.
תודה רבה, שושנה. ובעצם, כמו שפתחנו, המסקנה שאנחנו מגיעים אליה, שהתקווה היחידה שיש לנו לדורות הבאים, זה חינוך, חינוך וחינוך. ואנחנו נסיים את הקריאה יחד עם תמיל הרם, ואז אנחנו נשמע עוד את דורון רפאלי. בבקשה, תמיל. ערב טוב. עכשיו יש לי, שר לי, יש לי יד בת, הרמקול שלי לא תקין, אני אנסה את זה בצורה הכי טובה. תסגרי את הרמקול במחשב, ואז לא ישמע רגע, זהו, רגע. אוקיי. כפות ידה, כפני עיקר חרושות, ממשכות שהסתפחו, בין נקיקי החיים. עד טיפת הדם האחרונה לא ירפו מלאחוס בקשת וענן. ותודה רבה על העד ועל כל הערב. תודה רבה, תמילה. תודה רבה. ואנחנו מסיימים עם דורון רפאלי בשיר כמו סוכר. מי שירצה להישאר אחר כך להמשיך את הדיון, יכול להיות שאנחנו נעשה ערב נוסף, תמר, כי היו כאן הרבה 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 נושאים שהשארנו ככה פתוחים. בשמחה, בשמחה. יש לי פה תקלה קלה עם השיר של דורון. אוקיי. אז בינתיים אני רוצה להודות לדוברים שלנו, לצבי ביסק, לאביחי קמחי, לאלחי סולומון, לרני אגיל, לדוקטור ניקולה אורבך, ולכל מי שנשאר איתנו עד, זה היה באמת, אני חושבת, הערב הארוך ביותר שלנו, אבל מבחינתי הוא המרתק ביותר שלנו, כי אני מאמינה שהתפקיד שלנו כבני אדם, והתפקיד שלנו כאומנים, יוצרים, כותבים, הוא לשקף את המציאות, וכמו שנכתב, להשאיר אחרינו אבק או תביעת רגל, או איזשהו ניסיון להצדיק את הקיום שלנו כאן. כי זה הייעוד שלנו, וזה הרנט שלנו בחיים האלה, לעשות את השינוי. אני אשמח למי שרוצה להמשיך ולדבר ולהשמיע את דעתו. בואי נוריד את המצגת, נפתח את הרמקולים, ו... תודה, תודה רבה לכל מי שהיה איתנו היום בשידור, בזום, לכל מי שהיה איתנו בפייסבוק, ולכל מי שצופה בנו, אחרי שסיימנו את השידור ובשידור החוזר. תודה רבה לכם, ריגשתם אותי מאוד, החכמתם את כולנו מאוד. תודה רבה לך ולתמר. בואו נעשה את ישראל טובה יותר. בבקשה. תודה לך, שבזכותך הכל קיים פה, כן? לא, גם תודה רבה, טל. ערב הכי טוב היה.